ערב טוב לכולם. היום נדבר בנושא שכולנו חייבים לשמוע אותו, האמת, יום יום, לא פעם בשנה, אבל עדיף קצת מאשר כלום. הנושא שמו כפיות טובה. יש הכרת הטוב, יש כפיות טובה, שזה ההפוך של הכרת הטוב. יש בני אדם מטבעם מכירים תודה, מכירים טוב, מעריכים כל דבר קטן שעושים בשבילם, מודים בפה מלא מהלב לאדם שעשה איתם טובה, וזוכרים לו את זה לשנים רבות. ויש אנשים ההפך הגמור, כל מה שתעשה למענם לא מכירים שום טובה לעולם. אפילו תבוא אחרי 20 טובות שעשית בשבילם, תבקש טובה קטנה, ינסו להתחמק ממך במסגרת מה שאפשר, לא תמיד הם יכולים, אבל ינסו להתנער ממך בכל דרך אפשרית. ויש אנשים, היינו חושבים שאלה כבר אלה הכי גרועים, אתה נותן להם טובה והם מחזירים לך כלום, אז היינו חושבים זה כפוי טובה, אבל יש אנשים הרבה יותר גרועים. מה הפירוש? כל מה שתעשה בשבילם טוב, ככל שתרבה לעשות איתם יותר טוב, כך הם שואפים יותר לרמוס ולהרוס אותך. תשאלו אותי, מי מסוגל לעשות כזה דבר? מילא, סוציומט, אגואיסט, לא אוהב להחזיר טובה תחת טובה, מבינים? אולי לפעמים הוא עצלן, לפעמים הוא קמצן, לפעמים יש לו זיכרון קצר, לפעמים עשית לו גם דברים אחרים שלא מוצאים חן בעיניו, לפעמים הוא סתם קנאי, לפעמים זה אשתו שלא נותנת. אז יש לפה ולשם קצת תירוצים כדי לרקח את חומרת העניין. אבל איך ייתכן שאדם שעשית לו טובות, לא רק שלא ישיב לך שום טובה, אלא יעשה כל שביכולתו לתקוע לך סכין בגב? איך זה ייתכן? התשובה היא, באו פעם לגאון מווילנה, אמרו לו, כבוד הרב, יש איזה אחד מדבר עליך הרבה לשון הרע. ענה לו הגאון מווילנה, מעניין, אני לא זוכר שעשיתי לו איזה טובה. מה הוא אומר לו, מה הוא עונה לו? אומר לו, כבוד הרב, יש איזה אחד פה מרחל עליך, מדבר עליך לא טוב. מה הוא ענה לו? מעניין, אני לא זוכר שעשיתי לו איזה טובה. זאת אומרת, בתשובה של הגאון מווילנה, אף על פי שזה נאמר ככה על חצי, על הצה, אבל יש כאן מוסר השכל עמוק מאוד. מה אומר לו הגאון מווילנה? תלמד יסוד בחיים. שימו לב, בחצי משפט שהוא ענה לו, יש יסוד שלם בחיי היום-יום שלנו פה בעולם הזה. למי שמבין, מי שעם כאן, הוא מבין מפשוטם של דברים את עומקם. מי שאין לו דרך לחקור ולעיין, אז ממילא הוא לא משיג כלום בחיים שלו, בכלום. לא רק בתורה וביראת שמיים, אלא גם בחיי היום יום שלו אין לו שום דבר. מי שאדם שקפדן ופדנט ועמקן ובודק את הפרטים ורואה את הנולד, בדרך כלל אנשים כאלה מצליחים בכל. מי ששטחי והכל אצלו מה שנקרא בארץ חפיף, כל החיים שלו נראים חפיף, גרוש 4 פעמים, ילד פה, ילד שם, לא זוכר איך קוראים להם, יום אחד דופק לו איזה ילד עם הגיל באוזן, אני בן שלך, כל אצלו חפיף בחיים, אין לו, ראש שלו מלא בקש, אין לו כלום, easy pass. בקיצור, שומעים? אז מה הנקודה? אומר לו הגאון מווילנה, תלמד יסוד, בין הדברים אפשר להבין מה שהוא ענה לו. בעולם הזה הקדוש ברוך הוא ברא מלאך שנקרא שטן. תפקידו של השטן הוא להפריע כמה שיותר לבני האדם לעשות מצוות, יהודים וגויים. אצל הגויים זה הכל בקטן, יש להם 7 מצוות בני נוח, אז במילא אם הם עושים את 7 מצוות, יש להם עולם הבא בצורה מצומצמת יותר. ואם הם חוטאים, אז הם מקבלים עונשים לפי מה שהם חייבים. אצל היהודי הכל בגדול. יש לו תרי"ג מצוות, 613 מצוות, אף על פי שרובם לא בתוקף היום, כיוון שאין לנו בית המקדש. על כל פנים, ליהודי המשימה היא הרבה יותר גבוהה, השכר הרבה יותר גבוה, אך כשם שהשכר הרבה יותר גבוה, כך העונש הרבה יותר גדול. כי מצפים ממך להרבה יותר,
למה הדבר דומה? אבא שיש לו שני ילדים, אחד גאון, אחד פלגמט. עכשיו הגאון הזה, אבא שלו מצפה ממנו המון. אם הגאון קיבל 90 בבחינה, האבא מאוד מוחזב, עוד נותן לו עונש. אומר לו, מה שהבטחתי לך, אני יודע שאם תהיה כך וכך, אני אתן לך כך וכך כסף, אני חותך לך את זה בחצי. למה אבא, מה קרה? אתה לא רציני, נכשלת. מה נכשלתי? הוצאתי עם ציון הכי גבוה בכיתה, 90. יכולת להוציא 100 בקלות עם קצת מאמץ. נותן לו עונש. בא אח הפלגמט, הוציא 60. עושים לו מסיבה, מדליקים נרות, עוגה. אומר לו, איזה, מה זה אפליה? מה, אפליה? אומר לו, אבא, ממך מצפים. הוא 60 בשבילו, זה הישג כביר. מעריכים את זה מאוד. כי יודעים, לפום צער האגרה, לפי הצער, ככה שכר. לך איזה צער היה, לא התכוננת לבחינה, כן? אז ממילא, הגאון מבין, אמר לו, תדע כלל, השטן תפקידו להחטיא את האדם, אבל השטן לעולם לא מסתפק בהחטאה קטנה. השטן מנסה כמה שיותר, כמו הילדים, להבדיל. ילד בא לאבא שלו, אני רואה את זה אצלי, אבא, כן, אהב קנדי, אומר לי, אני יכול לקבל סוכריה? אני אומר לו, בבקשה, כך. אומר לי, כי אני יכול לקחת שניים? הוא מגשש, לראות. אומר שניים. אני אומר לו, כן, קח שניים. אומר, אני רוצה גם בשביל מוישי. כבר נהיה ארבע. אומר, רגע, ואתה יודע מה? אולי אני באמת לא רוצה את הקנדי, אני רוצה גלידה. קפץ לגלידה. למה? פיקח. הוא יודע, תפסת מרובה, לא תפסת. אם הוא יבוא ישר על גלידה, עלולים להגיד לו לא. אומר, קודם כל, קח מה שנותנים. צ'ריין. ילד קטן, אבל פיקח. רק להבדיל, השטן אותו דבר. הוא בא לאדם בלהחתיא אותו בדבר קטן. אם הצליח, לפתח חטאת רובץ. הגמרא אומרת, לשטן יש שבע שמות. אחד מהם זה חטאת. לפתח חטאת רובץ. רק פתחת לו פתח, מיד הוא חופר לקחת פתח יותר גדול. ועוד, ועוד, עד שגומר אותך לגמרי. כמובן, הוא לא בא אליך ישר בפצצת אטום. קודם כל, הוא בא עם סכין. אחר כך חרב, אחר כך אקדח, אחר כך רובה, אחר כך מכונת ירייה, אחר כך טיל, בסוף פצצת אטום. הוא לא בא ישר עם פצצת אטום. קודם כל הוא רואה איפה אפשר. אם הוא יציע לך אווירה, אומר לך, לך תלך עם אשת איש. לא יעלה על דעתך לעשות כזה מעשה נבלה. אז מה הוא אומר לך? מתחיל איתך בלדבר איתה קצת. דבר איתה קצת על הפוליטיקה, על הבחירות, על מזג האוויר. אחר כך דבר איתה על זה, אחר כך תיתן לה טרמפ, אחר כך תזמין אותה לאיזה יום הולדת. עד שכעבור כך וכך חודשים, איבדת את העולם הבא שלך. לא הלך השטן ישר למשימה 100%. הוא מתחיל בקצת קצת. לגויים יש עזר למטלה? לא. אצל יהודים יש, אצל גויים אין. בקיצור, שומעים מה קורה פה עכשיו? אז השטן הוא משיג מה שרק אפשר. עכשיו לפעמים השטן רואה שאדם נעול בדעתו לעשות מצווה גדולה, כגון הוא בדרך ללמוד תורה בישיבה. כל שנייה שלומדים תורה זה מצווה. כל עוד שיוצאת לך מהפה זה מצווה בפני עצמה. אתה יכול לעשות אלפי מצוות. בן אדם בשעה עושה אלפי מצוות בלימוד תורה. עכשיו השטן בפניקה. זה הדבר שהוא מתוכנת למנוע. שהקדוש ברוך הוא שברת השטן תכנת אותו להפריע לבני האדם בקיום המצוות. מה קרה שהקדוש ברוך הוא שכל כך מעוניין שבניו יעשו מצוות ויהיו צדיקים ויקבלו שכר, עשה שטן שיפריע במשימה? מה ההיגיון כאן? מה הוא יורה לעצמו ברגל? התשובה היא, אם לא תהיה התנגדות, לא מגיע לך שכר. אם אדם אין לו יצר הרע, אין לו התנגדות, הכל אצלו הולך בקלות, אם ככה ממילא, אם הכל אצל האדם הולך בקלות, ממילא לא מגיע לו שכר. תארו לכם שאדם היה משתוקק לשבת כל החיים ללמוד תורה ואין לו שום הפרעה. מחור, לא יכול דקה להפסיד תורה. תיקח ממנו את התורה, הוא יושב ובוכה מרוב צער. אחד כזה מגיע לו שכר על זה שהוא לומד תורה, איזה השקעה הייתה לו? למה הדבר דומה? לאחד שאוהב לעשות עבירות. אחד שרץ ומחור לעבירות.
אומר לך, תן לי שכר. על מה אתה השכר? על זה שהוא עושה את התאוות שלו. מגיע לך שכר? איזה שכר מגיע לך? אבל אדם שנלחם ביצרים שלו, מגיע לו שכר. אומר לך, הגאון מווילנה, תדע טוב. השטן תמיד משתוקק להפיל אותך כמה שיותר עמוק. ממילא, אם עכשיו הוא רוצה להביא אותך למדרגה שתהיה כפוי טובה, שתכפור בטובה שחברך עשה עבורך, איזה מהחברים שלך הוא מעדיף שתכפור בהם? אחד שעשה לך טובה קטנה, או אחד שעשה לך הרבה טובות גדולות? אחד שעשה לך טובה קטנה, הביא לך כוס מים. כבר אתה מחויב לו, אתה מחויב לו בהכרת הטוב. אחד שהציל את חייך, אתה חייב לו יותר מאחד שהביא לך כוס מים או פחות? יותר. ממילא אחד שהציל את חייך, אז השטן יגרום שאתה תשתוקק יותר לכפור בטובתו. למה? כדי לקבור אותך עוד יותר. ממילא, ככל שאדם עשה לך יותר טובות, כך יש לך יצר הרע יותר לכפור בטובה שלו. ככל שאדם עשה לך פחות טובה, השטן פחות משתוקק, כי אין לו רווח גדול. מה? נו, אז נגיד שהוא לא מכיר לו טובה שהביא לו כוס מים. זה לא עבירה כל כך גדולה. ביג דיל, כוס מים. אבל נותן לו כסף 20 שנה שיהיה לו מה לאכול. אם אני מפיל אותו במלכודת הזאת, שהוא יתקע לו סכין בגב, ממילא הוא איבד את העולם הבא שלו. הוא מגיע ליום הדין, הקדוש ברוך הוא יגיד לו, תתבייש לך, כפוי טובה, חצוף שכמוך. 20 שנה האדם הזה הכיל אותך, בסוף הלכת, פרסמת עליו לשון הרע ברחוב, הרסת לו את החיים. ממילא העונש הוא פי מיליון יותר גרוע. והשטן השיג את תפקידו. עכשיו, השטן הוא לא בן אדם כמונו, הוא רובוט. הקדוש ברוך הוא תכנת אותו, הוא לא חורג מסמכותו. מה שהשם תכנת אותו כמו רובוט, ככה הוא עושה. אף על פי שבגמרא יש רמזים של השטן גם כן יש רגשות. אמנם מלאך הוא רובוט והוא עושה כל מה שהשם עושה לו, אבל המלאך, השטן על כל פנים, יש לו רגשות. למה זה חשוב לדעת שלשטן יש רגשות? כי ברגע שלאדם יש רגשות, זה, רגשות זה מוגבלות. כשאדם יש לו רגש, הרגש הרבה מתגבר על השכל. זה גורם לו לעשות טעויות. עכשיו, אם השטן יש לו רגש גבוה, זה יגרום לו לשיבושים במילוי תפקידו. ככה היינו חושבים. התשובה היא, אצל מלאכים אין שיבושים. מה שהשם תכנת אותם הם עושים. והרגשות האלה שיש להם זה דברים חיצוניים, זה לא כמו בני אדם. שרגש משבש את הבחירה שלך. למשל, הגמרא אומרת, היה אחד בשם פלמו, רב אחד חזק. כל יום פלמו היה מקלל את השטן, ייכנס חץ בין עיניו של השטן. יום אחד השטן בא אליו בתחפושת של אדם עני, מלא בפצעים, והוא דופק לו בדלת, אני גובע ברעב, תן לי משהו לאכול. אומר לו פלמו, תמתין לי כאן, אני אלך להביא לך משהו מהמטבח. בינתיים השטן, פלמו נכנס פנימה, השטן, עכשיו הוא בתחפושת של איש עני, נכנס לסלון של פלמו, נפל שמה ועשה את עצמו כאילו מת. ובינתיים עושה קולות בחוץ, כאילו אנשים צועקים, פלמו רצח בן אדם, פלמו רצח בן אדם. הפלמו הרב הזה בא, רואה אותו פתאום, אני שוכב לו מת בסלון, ובחוץ אנשים צועקים, פלמו הרג בן אדם. נכנס לפניקה, אמר, יו, בגלל שלא הבאתי לו מהר אוכל, הוא מת, הייתי צריך לרוץ להביא לו אוכל. מה עכשיו עשה פלמו? ברח. ברח מתוך הפניקה. לאן ברח? לשירותים. שירותים אז לא היה בבית, 100,000 דולר שירותים, שיש מיובא מאיטליה. שירותים היה איזה צריף קטן בסוף העיר, או במדבריות, או ביערות, מקום שלא הריח לא ידוף לכיוון הבתים. ואנשים היו הולכים לשם, לא לשכוח, לא היה חשמל, לא היה צינורות, לא היה משאבות, אז הכל היה בשיטה של הצבא הרבה יותר גרוע, כן? ממילא הוא הלך התחבא שם בצריף, בשירותים, פתאום הוא רואה בתוך הצריף את העני הזה עומד. אומר לו, מה זה, אתה מתת, מה אתה עושה פה? אומר לו, אני לא בן אדם. תדע לך, אני מלאך, שמי השטן. אבל
אני עשיתי לך את מה שעשיתי לך, כיוון שאתה כל יום מקלל אותי. למה אתה מקלל אותי? אני עושה תפקידי, מה שהקדוש ברוך הוא ציווה עליי, זה מה שאני עושה. מה יש לך איתי שאתה מקלל אותי? זה לא פרסונל, אני לא בא אליך בגלל שזה אתה, אני בא לכל בני אדם. אמר לו פלמו, טוב, בכל זאת אתה גורם לאנשים לעשות חטאים, אז מה, אתה אויב? אז קיללתי אותך, שייכנס חץ בין עיניך. אז הוא אמר לשטן, אז מה אני מותר לי להגיד? אז השטן נתן לו איזה עצה, תגיד כך וכך. אלה, זה המעשה שמובע בגמרא. חוץ מזה כתוב גם שאדם נפטר ומגיע ליום הדין, יום בית דין של מעלה. כשנשמתו עולה לבית דין של מעלה, אם הוא היה צדיק, השטן מתגלה אליו ואומר לו, שמעתי מאחורי הפרגוד שמכינים לך מקום נכבד מאוד בגן עדן. עוד לפני שהתחיל המשפט, כי כשאדם מגיע לשמיים הוא רועד מפחד. פחד מוות. מה עומד להיות עכשיו? הוא רואה את כל המלאכי חבלה, רואה את בית דין של מעלה, הוא פתאום מבין, נגמר הפיקניק. נגמר חוף שנקין, חוף בוגרשוף, ג'טסקי, אונייה, לשבת בכנרת לדוג, דיסקוטקים, נגמרו השטויות. עכשיו הגיע הזמן להישפט ולשלם. אז אדם רועד מפחד. עכשיו, כמה שאדם יותר צדיק, הוא יותר רועד. כי הצדיקים מבינים את מלוך חומרת הדין. טיפש מטופש, מה מבין? אדם שהוא שוטה, הוא מבין מה חומרת הדין? עובדה, רואים, נערים חכמים, משכילים, פיקחים, לא מסתפחים בפשע. נערים שוטים קלי דעת, כל שני וחמישי נעצרים, עוברים ממעצר למעצר. למה? מי שיש לו שכל, הוא לא מסתבך עם החוק, סמים, פשע, פריצות, גנבות, כל מיני דברים שמחזיק אקדחים, סכינים. מי שאין לו שכל, כל יום משהו חדש. וככה הוא מדרדר עד שהוא נהיה ראש העולם התחתון. הוא מגיע להיות רוצח שפל. הוא לא נולד רוצח שפל. עקב הנסיבות הוא נהפך לאחד כזה. למה? אין לו שכל. אם היה מתמיד, לומד תורה, זה היה משפר לו את השכל ואת החשיבה ואת המידות. כיוון שעסק בשטויות, הטיפשות שלו גרמה שהוא נהפך גם לרוצח בסוף. כן. בכל אופן, אז בואו רגע נבאר את הנקודה. במדרש משנת רבי אלעזר, שקוראים לזה מדרש אגור, כתוב ככה, אין לך קשה מלפני הקדוש ברוך הוא יותר מכפיות טובה. אין דבר שהקדוש ברוך הוא שונא יותר מאדם שהוא כפוי טובה. מי יודע מה הם שני הדברים שהכי הרבה שנואים על הקדוש ברוך הוא? מי יודע? שני הדברים שהקדוש ברוך הוא שונא הכי הרבה. הנה, הכינו לכם פה שתי מקומות, בדיוק פה. שנאת חינם. לא, מה הדבר שהקדוש ברוך הוא שונא הכי הרבה אצל האדם? אצל האדם, לא אצל עם ישראל. אחד אמרנו, כפיות טובה. שתיים, גאווה. גבה לב, אותו לא אוכל. גאוותן, הקדוש ברוך הוא לא סובל אותו. לא סובל אותו. ולשון הרע גם. גם לשון הרע זה רע, אבל גם כל הדברים, זימה, לשון הרע, חילול שבת, הכל זה רע. אבל במידות כפוי טובה וגאפתן זה דבר שהקדוש ברוך הוא לא מסוגל לסבול אצל האדם. יש הרבה דברים גרועים, כעסן, גם אותו השם כועס עליו, קמצן, רחלן, כל אלה זה דברים רעים, עצלן. אבל הגרוע ביותר זה גאפתן וכפוי טובה. עכשיו תכף נבין למה. אומר לך ככה, עד שלא הלך יעקב לארם נהריים, איפה זה ארם נהריים? קורדיסטן. אם שואלים אתכם, מה היה היהודי הראשון? מי היה היהודי הראשון? אברהם אבינו. אברהם אבינו, מה היה? קורדי. קורדי. עיראקי זה בבל. ארם נהריים. זה קורדיסטן. מה זה ארם צובה? סוריה. יש סוריה, ארם צובה. יש ארם נהריים. יותר מדי הפרעות. זה לא שיש כאן מאות אנשים.
לפעמים יש לי מאות אנשים בקהל ואין הפרעות. שיעור הבא מלא. כן, כן, שמענו. טוב, בקיצור... כן. בקיצור, כתוב ככה. עד שלא הלך יעקב לארם נהריים, היו המעיינות מצומצמים. הבארות היו יבשים, בקושי המים. תדע שהיו משקין מן הבורות, היו צריכים לחפור, בבארות היו יבשים, היו חופרים בורות עמוקים, שנאמר ונאספו שם כל העדרים. באו כל העדרים למקום אחד, כיוון שלא היה לאנשים בבארות שלהם מים. כיוון שהלך יעקב לשם, הגיע יעקב למדינה הזאת, נתברכו כל המעיינות והרוויחו ממהן. ואחרי כל הטובה שעשה יעקב לאביו, לאביו של מי? לאביו של בלעם. מי זה אב, אב, איך קוראים לאבא של בלעם? איך קוראים לאבא של בלעם בן בעור? כן. אז יעקב עשה טובה לאבא של בלעם, שהוא בעצמו היה קוסם, מקשף. מה עשה הבן שלו, בלעם בן בעור? הלך לקלל את בניו של יעקב, כדרכם של הרשעים כפוי הטובה. יש לך יותר כפוי טובה מהם? עד שלא הלך יעקב לחרן, מי היה בחרן? מי גר בחרן? לבן. לא היה לבן מוליד זכרים. לבן לא היה לו בנים. שאילו היו לו בנים, לא הייתה ביתו רועת צאן. מי שיש לו בנים, לא מכובד לתת לבת להוליך את הכבשים. הבנים עושים, זה עבודה של בנים. כיוון שהלך יעקב לשם, נתברך בזכרים. איך שיעקב נכנס לבית שלו, הביא לו ברכה. לא רק כסף, שהוא נהיה מיליונר ונהיה לו אלפי כבשים, אלא התברך בבנים, שנאמר וישמע את דברי בני לבן. פתאום יש לו בנים, אחרי שיעקב הגיע. בזכות יעקב נולדו הבנים, והוא, ומה יצא בסוף? 12. באו הבנים לאבא שלהם וחיממו אותו נגד יעקב, שהוא לוקח את כל הרווח ואת כל הכבשים לעצמו. אחרי שנולדו הכבשים עקודים וברודים, שעשו עליהם, הרי יעקב... עשה עם לבן הסכם, אלה שיוולדו ככה שלי, אלה שיוולדו ככה שלך. השם עשה, בעזרתו של יעקב, ששם קרשים עם נקודות, והכבשים בזמן היחום היו מסתכלים על זה, וזה משפיע עליהם מבחינה רוחנית. נולדו להם צאצאים שהם עם נקודות, כמו שיעקב רצה, והוא התאשר. אחרי שניצל אותו ורימה אותו 20 שנה. 14 שנה עבד בשבילו בחינם, בשביל לאה ורחל. עוד 6 שנים בשביל פנסיה, 20 שנה ניצל אותו, גם בסוף רצה שילך בלי קול. ממילא הבנים האלה הם אלה שחיממו את אביהם לרדוף אחרי יעקב, ולא פחות ולא יותר להורגו. עד שנאלץ הקדוש ברוך הוא לבוא ללבן ולהזיר אותו. ואף על פי שבא השם ללבן הטיפש מטופש הזה, שרץ אחרי יעקב, כשלבן הדביק את יעקב, הקדוש ברוך הוא אמר לו בחלום הלילה, תיזהר לך שלא תיפול שערה מראשו של יעקב, שלבן הגיע ליעקב, מה הוא, על מה הוא קבל והתלונן? מי גנב את הפסלים שלי, את הטרפים? טיפש כמוך. הרגע הקדוש ברוך הוא דיבר איתך, בורא העולם, דיבר איתך, מזהיר אותך לא לגעת ביעקב, איך לא חשבת שאתה עובד אלילי מטופש? איך? השם דיבר איתך, אלא הרשעים על פתחה של גיהנום אינם שווים בתשובה, שומעים? עד כדי כך, איך יודעים כשבא צדיק לבית שלך, הבית שלך מתברך בזכותו? אולי זה סתם המצאה. לפעמים הדתיים הם אלופי העולם בהמצאות. לא כל הדתיים מדברים אמת כל מילה, לצערי הרב. הם אלופים בלהמציא צ'יזבטים וכזבים וסיפורי עליבאבא. לכן אני תמיד מזהיר את האנשים. כל דבר שאתה שומע, אתה צריך לבדוק את המקור שלו. יש לו מקור בתורה, בתלמוד, בראשונים, כגון רמב״ם, רש"י וכו', שהיו ענקי עולם שידעו את כל התורה בעל פה, או בזוהר, בקבלה. אז מילא, יש לנו מקור מוסמך. דברים שסתם בא איזה עליבאבא מקובל
מזויף שמספר לך, תשים עלים פה ותעשה שם ושים כסף פה, תבדוק אותו 70,000 פעם. אתה לא יכול לדעת מי הוא ומה הוא ומאיפה הוא מביא את הדברים שלו. חוץ מזה יש הרבה אנשים שהם סתם טועים, הם לא רמאים. הם טועים, יש להם כל מיני סגולות שבאו מהאסלאם. באו מכל מיני אינדיאנים מקשפים, כל מיני דברים, אתה לא יכול לדעת מאיפה זה בא. כל עוד אין ראייה מוכחת שהדבר הזה לקוח מהיהדות, אסור לעשות אותו. ומי שלא שומע בכל הסגולות האלה, זה לא נקרא שהוא מזלזל באמונת חכמים. כי לפעמים החכמים בעצמם הוליכו אותם שולל. לא כל דבר שהחכמים חשבו שזה סגולה הוא באמת סגולה. צריך לבדוק שהסגולות האלה באמת באו מהארי הקדוש, באמת באו מהזוהר, באמת באו מעם ישראל ולא באו מהגויים. כי למשל, הגמרא מראה שהגויים היה להם כל מיני כשפים, והכשפים היו עוזרים. למשל, הגמרא אומרת, אם אתם שמעתם פעם, היה אחד פה באמריקה, קראו לו בנג'מין פרנקלין. הוא היה, פרנקלין היה על השטר של $100 הישנים. לא הישנים, הלפני ישנים. כבר עברנו 3 דורות. ישן, בינוני וחדש. כן? הישן ישן, שכבר לאט לאט נעלמים מהעולם. מי הוא היה בנג'מין פרנקלין? חושבים הרבה אנשים שהוא היה נשיא ארצות הברית. הוא לא היה נשיא ארצות הברית, הוא היה פוליטיקאי מדופלם. הוא חי בערך לפני 250 שנה. ואיך הוא התפרסם? הוא היה מדען. הוא גילה, לכאורה, שחשמל, שמכת ברק מכה, היא מכה במקום הכי גבוה בעיר קודם. לכן, איפה שיש ברזל זה מגנט. היא הולכת למקום של הברזל. עכשיו, אם אתה רוצה להציל את חיי התושבים, תדאג שיהיה לך אנטנה גבוהה באיזשהו מקום, איזה עמוד ברזל, ותפזר כל מיני, כמה שהוא יהיה יותר רחב, יותר טוב, ככה ברק יתביית על הגג הזה, וכל המכות ברק ילכו אוטומטית לברזל הזה. וממילא אנשים שמלמטה והחיות ינצלו מהתחשמלות, במיוחד שיורד גשם, מים זה מוליך חשמל. אז אנשים עוד יותר מהר מתחשמלים כשהם רטובים. אבל ממילא אם אתה שם חתיכת ברזל, למשל באמפייר סטייט בילדינג, אם שמתם לב, שמו איזה חתיכת אנטנה ענקית ברזל, ושם כשיש ברקים על העיר זה הולך תמיד לגגות הכי גבוהים. וככה זה בכל המקומות. ממילא היינו חושבים איזה המצאה מדהימה הוא גילה. אבל זה כתוב מפורש בגמרא. הגמרא אומרת, מי ששם ברזל בין הכבשים, אם הוא שם את הברזל כדי שיתרבו הכבשים, הרי זה איסור מן התורה, לא תלך בדרכי האמורי. מי שעכשיו, האמורי זה אחד משבעה עמים שהיו חיים בארץ לפני שהגענו לארץ. הם שבעה עמים עובדי אלילים מקוללים. שהקדוש ברוך הוא זרק אותם מן הארץ ונתן את הארץ לנו. ממילא העמים האלה הקדוש ברוך הוא אמר להשמיד את כל מה שהם השאירו בארץ, כל הבמות, כל האלילים, ואסור לרחם עליהם, אסור להתחתן איתם, צריך לעקור כל זכר מהם. ואם הם מתחננים, כתוב לא תכונן, מלשון חנינה. אסור לרחם עליהם. על זרה חמורה. אסור להיות נחמד אליהם, כי אצל הקדוש ברוך הוא אין פשרות שזה מגיע לעובדי אלילים. זה מה שאני אומר להרבה יהודים שעובדים את הרבנים שלהם בכל מיני כתות ביהדות היום. תתעורר לפני שתפסיד את כל העולם הבא שלך בגלל הטמטום שלך. תתעורר. זה שהרב שלך היה צדיק, יפה. זה שהיה קדוש, יפה. זה שלימד הרבה תורה, יפה. זה שהיה בן אדם בעל מידות, גם יפה. כל מה שתגיד, יפה. תעבוד אותו כאילו הוא אלוה, אתה אינך שונה מכל גוי עובד אלילים שיש בעולם. זה שאתה שומר שבת ונותן קצת צדקה ולומד תורה, יפה מאוד. תקבל על זה שכר. אבל על העבודה זרה שלך, הקדוש ברוך הוא לא יסלח לך. כי אין פשרות בעבודה זרה. זה שתגיד שחייבים לבוא לקבר של הרב שלך, אם אין לך, אם לא ככה, אין לך כלום. וזה שתגיד שאי אפשר להתחבר להשם, אלא אם כן אתה מתחבר קודם כל לרב פלוני אלמוני. אז אתה עובד אלילים,
ואין שום הבדל בינך לבין הנוצרי שחושב שצריך את יושקה בשביל להתחבר להשם. ההבדל היחיד בינך לבינו שאתה שומר שבת והוא לא. זה כל ההבדל. רק מה ההבדל? הוא לא מצווה לשמור שבת, אבל הוא מצווה לא לעבוד אלילים. לכן כל הנוצרים יאנשו בגלל שהם עובדי אלילים. מוסלמים להבדיל, הם אינם עובדי אלילים. אולי חלק מהם רוצחים, אבל אם יש מוסלמי שאינו עובד אלילים, סתם ערבי, מאמין באל אחד, לא עובד אלילים, הוא לא מאמין שהקדוש ברוך הוא היה בן, או שצריך לעבוד אותו דרך איזה רב, בשר ודם, אז הערבי שאשתו מתלבשת צנוע, והוא לא גנב, הוא מאמין באל אחד, והוא לכאורה, הוא אמרתי, הוא לא משתחווה לשום אליל, ולא מאמין בשום דבר חוץ מאל אחד, ואינו רוצח, ולא הורג חיות, ומציית למשטרה ולבתי המשפט, ויש לו אמונה שהכל בא מן האל והאל משגיח, ממילא הוא צדיק, גוי צדיק. ויש יהודי שהוא לא צדיק, ואין אפליה, כל אחד לפי מה שהוא מחויב. ממילא רואים כאן שהגמרא אמרה, מי ששם ברזל בין הכבשים, הרי זה מדרכי האמורי, אם הוא רוצה שהכישוף הזה יגביר את הילודה של הכבשים, זה כישופים של העובדי אלילים. אף על פי שזה עובד, זאת אומרת, במקום 100 כבשים, יוולדו לך השנה 150, מכל מקום זה איסור מהתורה. אבל אם הוא שם ברזל כדי להגן על הכבשים מן הברק, מותר. גמרא מפורשת. אם הוא שם ברזל שהברק יקה בברזל במקום בכבשים, אז זה לא בגלל דרכי האמורי. זה אדרבה, זה צער בעלי חיים. רואים מכאן שהגמרא ידע 1700 שנה לפני בנג'מין פרנקלין, שהברק שואף לגעת בברזל, והברזל יכול להציל חיים. ראינו מכאן את הגדולה והידע שהיו לחכמים בזמנם, זה נכתב לפני 2000 שנה למי שלא הבין. איך יודעים שצדיק בא לבית שלך, הוא מביא לך ברכה לבית. זה אומנם כתוב מפורש בתלמוד, זה מפורש כתוב, אבל איך יודעים, מאיפה התלמוד ידע את זה מהתורה? איפה יש לנו ראיה בתורה שצדיק מגיע לבית של בן אדם רשע? האדם הרשע מתחיל להתברך בכל מיני ברכות שלא מגיעות לו. אם הוא צדיק בעצמו, מניין לך שהברכה באה מהצדיק? אולי הברכה באה מבעל הבית. אבל אם בעל הבית מחלל שבת, גי, גנב, פושטק, כופר, אתאיסט, כל מה שאתה רוצה, מגיע לו ברכה? אפילו כללה זה מתנה בשביל אחד כזה. איזה ברכה מגיע לו? פתאום מתחיל להתברך. למה? הצדיק גר אצלו בבית. איפה זה כתוב? עם פוטיפר. פוטיפר הרשע מרושע, רוצח, גיי. פוטיפר היה גיי. הוא היה נשוי לאישה הכי יפה בעולם, אשת פוטיפר. התורה משבחת את היופי שלה, שאחד מארבע נשים הכי יפות בהיסטוריה. ובאיזשהו פרק בחייו הוא נהפך לגיי. איך בן אדם שחי עם האישה הכי יפה בעולם, נגרם לו שהוא מחליף את היצר שלו מיצר נורמלי ליצר לא נורמלי? רש"י כותב שאדם שפרוץ בעבירות מין מגיע נקודה שהוא עובר לצד השני. זאת אומרת, יש קו אדום שבסופו של דבר אדם שמתמיד בעבירות מין שלו, סופו שיגיע גם לדבר הזה. ויש עוד קו אדום שהוא גם יגיע לחיות בסוף. כמו שעכשיו סיפר לי אתמול איזה אחד, שזה אחד עכשיו פרסם סרט שאנס איזה דולפינה. שמעתם על זה או לא? שוכב עם דולפין. לא עלינו, לא עליכם, איזה סוטים יש בעולם. הדולפינה פיתתה אותו, הוא טוען. איזה יפיפיה, הזיזה את השיער הבלונדיני ככה, עשתה לו הצגות. הבנתם על איזה סוטים מדובר פה? וזה האדם שגם מסתמה יש לו אישה וילדים. זאת אומרת שהוא היה נורמלי באיזשהו שלב. העולם מלא בסוטים כאלה. יש שני סוגי גייז. כאלה שנולדים עם התאווה והמשיכה הזאת, זה עניינים של גלגולים קודמים. ויש כאלה שנהפכים לכאלה סוטים במהלך החיים.
זה כבר עניינים של תאווה ויצר הרע שבא אליהם בשלב מרוב שהם התמידו בעבירות. עבירה גוררת עבירה, וכל עבירה יותר גרועה מהקודמת. כשאדם נופל, הוא שוקע, כל דקה מצבו הולך ומחמיר, לא הולך ומשתפר. כשאדם בעלייה, כל שעה מצבו טוב יותר. כשאדם בנפילה, כל שעה מצבו רע יותר. ומילא אדם שמדרדר מוסרית ועושה עוד עבירה ועוד עבירה, כל עבירה פותחת לו פתח לנפילה עוד יותר גדולה. אבל מצד שני, מצווה גוררת מצווה, כתוב. עשית מצווה קטנה, פותחים לך מצווה יותר גדולה. אני לא אשכח פעם אחת, בכל המועד סוכות לפני 15 שנה, ישבתי בסוכה עם הספרים, פתאום אני מקבל טלפון מבדודה שלי, שהיא בכלל חיה בפריס, אז באותה תקופה. הבדודה הזאת שלי, שמאז שהייתי נער לא ראיתי את פניה בכלל. היום אני מעריך שהיא בת, נגיד, 55 בערך. היא הייתה אז בת 40, זאת אומרת כמעט 20 שנה לא ראיתי אותה. אולי פעם אחת באחד הביקורים בארץ. היא חיה בפריס, אני חי בניו יורק, המעשה הוא בכלל בישראל, היא מטלפנת לי מישראל. מה הביא אותה לטלפן לי אחרי שנים? אני שולחת חברה שלי, בחורה צעירה, אני חושב היא הייתה בת 20-21 הבחורה הזאת, אני שולחת אותה עכשיו דחוף לניו יורק. מה קרה? אני צריכה שתעזור לה. אתה הדתי היחידה שאני מכירה בניו יורק. נו, מה את צריכה? הבן דוד שלה, תימני אחד, התחתן עם איזה גויה נוצרית, ומת מוות בגיל צעיר. אין לו ילדים כמובן. הכוונה, גם אם היה לו ילדים, הם לא ילדים שלו. במקרה הזה בכלל אין ילדים. ו... הגויה עומדת לקבור אותו תוך כמה ימים בקבורה נוצרית. והבת דודה הזאת שלו לקחה ללב שהבן דוד שלה התימני הזה יגמור בבית קברות של נוצרים באמריקה. היא קיבלה על עצמה לקנות כרטיס טיסה, לבוא לאמריקה, ואיכשהו, היא בכלל לא דתייה, היא בעצמה חילונית, איכשהו לדאוג שהתימני הזה יובא לקבורה בקבר ישראל. זו משימה לא קלה. מילא אתה איזה רב שבקי, מכיר אנשים, חברת קדישה, בכמה טלפונים, אתה פותר את הבעיה. קצת אוספים כסף, שמים הודעה שניים בבית הכנסת, אנשים תורמים, קונים לו קבר, תוך יום יומיים מסדרים את הכל. אבל מחילוני שלא מבין שום דבר בקבורה, לא מבין שום דבר בחברת קדישה, לא מבין שום דבר באמריקה. שומעים? עכשיו צריך להגיע לאמריקה ועוד בחורה, בכלל היא לא מתמצאת בדברים האלה, והיא משימה כמעט בלתי אפשרית. אז היא שאלה את הבת דודה הזאת שלי, את מכירה אולי מישהו בניו יורק? כן, בן דודה שלי הוא שם, הוא בישיבה. טוב, אמרתי, אין בעיה שתבוא. בקיצור, עכשיו צריכים לארגן מהר קבורה לבן אדם. סליחה, תיקון אך תיקון, הבחורה כבר הייתה בניו יורק. החברה שלי נמצאת כבר בניו יורק, היא כבר הגיעה לניו יורק, התימני הזה הוא בבית אלמין של גויים, עומדים לקבור אותו בקבר נוצרי, והיא עכשיו רוצה לקבור אותו בקבורה יהודית, והיא לא יודעת למי לפנות. מיד התקשרתי לאיזה רב אחד שהיה גר אז במונסי, שהוא יותר מבוגר ממני במעל 20 שנה, לנצל את הניסיון שלו. מיד הוא נתן לי טלפון של חברת קדישה, שאמרו לי חברת קדישה שצריך מינימום 4,500 דולר להשיג, כי ככה עולה הקבורה וכל ההוצאות. אמרתי לו, אל תדאג לכסף, נארגן לך את כל הכסף, התחייבנו על הכסף. אמרו, בסדר, לא לדאוג. איפה הוא נמצא הגופה? שאלתי את הבחורה, אמרה לי, כתובת כך וכך, בברוקלין, של נוצרים. שלחנו את החברת קדיש, עכשיו צריכים לעשות לו לוויה. מילא, חברת קדיש, רק בן אדם או שניים הולכים, מביאים את הגופה. אבל צריכים 10 אנשים להגיד קדיש, משהו, משניות. לקבור אותו שיהיה לו לוויה מסכן, לא שיבוא איזה בן אדם אחד יזרוק את הגופה לקבר ונגמר. עכשיו אנחנו חול המועד סוכות, בישיבה לא לומדים חול המועד. בדרך כלל הישיבה היא 3/4 ריקה, לפעמים יש אנשים. צריך היה שיהיה נס גדול פה. קודם כל היה קור אימים, אתם יודעים, סוכות באמריקה לפעמים קר מאוד. במיוחד בשנה שאינה מעוברת. נופל פסח בסביבות מרץ, קור אימים.
ועוד בית קברות שהיה בלונג איילנד, באנקטינטון, פתוח, רוחות ככה בפנים, קרח, אפס טמפרטורה. צריכים עכשיו לארגן 10 אנשים, אז אני אחד, צריכים לארגן עוד 9. מיד טלפנתי לישיבה, עכשיו צריכים גם נס שבישיבה ירימו את הטלפון. דרך כלל אף אחד לא מרים את הטלפון גם. איזה מישהו הרים. כמה אנשים יש בישיבה? כך וכך. אין מספיק. איפה כל האחרים? איזה בקניות, זה פה, זה יושן. תאיר מהר את כולם, יש מצב חירום, צריכים לארגן 2 מכוניות. אני מכונית אחת, יש מכונית אחת בישיבה, חייבים לארגן 10 אנשים ולנסוע לקבור איזה יהודי מסכן, שעכשיו אין לו מי שיקבור אותו. ברוך השם, החבר'ה צדיקים, מיד התחילו טלפונים, עניינים, ארגנו 2 מכוניות מלאות. נסענו ללונג איילנד שם, הגענו לבית קברות, ואז הכרתי את הבחורה פנים בפנים פעם ראשונה. ככה בחורה גבוהה, גם כן תימניה. בקיצור, אני מדבר איתה. עכשיו צריכים לחכות שיביאו את הגופה מהבית עלמין הנוצרי. הולכים להביא את הגופה, יש ניירות, פרוצדורה, כל זה לוקח שעות. עכשיו אנחנו עומדים שם בקור אימים. עומדים שם, יש קבר מוכן. חברת קדישה, יש להם קברים שם, זה חלקה היהודית. אבל צריכים לחכות שיביאו את הגופה. אולי 3 שעות היינו שם. פעלנו שם מנחה, הכל. בינתיים השם גיל שמעכבים את הגופה של הבן דוד התימני הזה שלה, רק בשביל מטרה אחת, שאני אדבר איתה, שהתורה היא מהשמיים, כדי להחזיר אותה בתשובה. נתתי לה שיחה של איזה 2.5-3 שעות, איזה זכות נפל בחלקך, מסביר לה מה זה גוף, נשמה, מה זה טוב. הגיע הבן אדם, עשינו לוויה, עשינו לו לוויה, לא יודע איזה זכות היה לו, קדישים, דברי תורה, נקבר. לא. מיד אמרתי לבחורה, אין לך מה לחזור לארץ כרגע, אני מכניס אותך למדרשייה. יש לנו מדרשייה לבנות בברוקלין, תהי שם כמה שבועות, תנסי. למרבה הפלא, היא לאות הכרת הטוב, כל כך היא העריכה, אנחנו מדברים עכשיו על הכרת הטוב, היא כל כך העריכה את מה שעשינו בשבילה, היא לא האמינה שאנשים זרים ייסעו 2.5 שעות נסיעה לכל כיוון, בקור הזה יעמדו 3 שעות בשביל לעשות קבורה לאדם שמעולם לא ראו ולא שמעו עליו. היא הייתה עמומה, היא אמרה בעולם שלי דבר כזה כנראה לעולם לא היה קורה. זה היה שילוב של כמה דברים. קודם כל היא הייתה מאוד מאושרת שהמשימה שלה הצליחה. שבאמת הבן דוד הזה נקבר בקבורה יהודית. אז היא כל כך הייתה מאושרת, ועוד עכשיו חפרתי לה בראש כמעט 3 שעות, סמינר שלם. הסכימה. נסתי אותה למדרשייה, אחרי כמה שבועות אני בא, נותן שם דרשות, אני רואה משבוע לשבוע היא נהיית יותר ויותר צדיקה זאת. סופו של העניין, חזרה בתשובה מלאה, התחתנה עם חסיד בלס צדיק, והכל בא על מקומו בשלום. חיים טובים ומאושרים יש לה. אמרתי לעצמי, תראה מה זה העולם הזה. הקדוש ברוך הוא נותן לחילוני שחי בעולם של חושך ותאוות, ובכלל אין לו מושג מה זה יהדות ותורה. כמו שהיא הייתה במצבה כשהכרתי אותה. כלום, היא לא ידעה, מסכנה, צעירה. נותן לו הזדמנות לעשות מצווה גדולה. והאדם הזה, רוב המקרים אומר, עזוב, מה, בן דוד, בן דוד, למה התחתן עם גויה? מה, זה בעיה שלי, אני צריך עכשיו לקנות, שלם $2,000 הוצאות, לנסוע לאמריקה, לסדר לו לוויה, מה עכשיו זה ענייני? בעיה שלו, מה הלך להתחתן עם הפולניה הזאת? מצד שני, לא, איך אני אתן למסכן הזה שאין לו אף אחד שיגמור ככה? מרגיש חובה מוסרית. נתנו לה פתח, היא לקחה את ההזדמנות, השם אמר, בזכות מה שעשית, אני אגלגל שתראי את האמת במהירות, ויסדרו לך מקום לישון, ואוכל בחינם, ומדרשייה, ושידוך, כל החיים שלך, שלא לדבר על העולם הבא, מה מחכה לצדיקה הזאת, כל החיים שלך השתנו מן הקצה לקצה, בגלל בחירה אחת נכונה שעשית. בואו נחשוב רגע אם היא לא הייתה בוחרת לבוא לאמריקה. אולי היום הייתה נשואה לאיזה היפי משנקין, 70 עגילים בגבה, 17 קעקועים, אחד על הישבן, אחד ברגל, אחד בבטן, אחד על הפנים, אחד בצוואר, 17 עגילים בתוך האף, 2 בלשון, 50 סוגי סמים בארון,
יכול להיות שזה היה הסוף שלה. לא שכולם ככה חס וחלילה. היא לא מוציא עכשיו לעז. אבל יש כאלה. ולא מעט. אני רואה אותם בכל פינה שאני הולך בעולם. אז היא יכולה היום הייתה לגמור עם איזה אחד כזה, שניהם זרוקים מסוממים באיזה חוף בהודו. לא עולם הזה, לא עולם הבא. הייתה מגיעה לשמיים, היו מרים לה, בואי תראי איך גמרת ואיך היית גומרת, אם היית עושה את המצווה שנתנו לך לעשות. מה היא הייתה, הורגת את עצמה. אתה אומרת, מה? אם הייתי נוסעת לקבור את הבן דוד שלי ולדאוג לו לקבורה, הייתי גומרת כרבנית עם, עם, עם בעל צדיק וכל הזכויות האלה, ועכשיו גמרתי ככה באיזה בור מסוממת עם איזה מסומן ג'אנקי. אמנם זה נשמע קיצוני, אבל זה אמת לאמיתה. אז בואו נסיים ככה, תשמעו טוב. הוא אומר, יוסף הגיע לבית של פוטיפר. מה כתוב בתורה? שהקדוש ברוך הוא ברך את ביתו של הרשע הזה בכל מכל כל. כל הברכה בביתו בזכות יוסף. והיה יוסף איש מצליח ויברך את אדוניו, ככה כתוב שם. זאת אומרת, המצרי, הגוי, הרשע, הגי, כל מה שאתה רוצה, כל הכסף והאושר והכבוד שלו מגיע ממי? מיוסף. בן 17, ילד יהודי צדיק בן 17 עובד אצלו בבית. לא שהגוי עכשיו עשה לו איזה חסד, אסף אותו מבית יתומים ונותן לו אוכל ומקום לישון. לא, הוא משרת שלו, משרת שלו. והקדוש ברוך הוא אמר, עצם זה שהצדיק אצלך בבית, טבע, חוק בטבע, מקום שהצדיק נמצא יש ברכה. ככה היה עם הבבא סאלי, מי שהכיר את הבבא סאלי בדור שלנו. ראה שהבן אדם הזה יש עליו ברכה, כל מקום, כל דבר בחייו, היה לו ברכה, צדיק יסוד עולם, אנשים כאלה לא עשו עבירה אחת ב-70 שנה, לא סתם נהיו מה שהם נהיו, זה לא צחוק. נתקדם הלאה, אדם הראשון גורש מגן עדן אחרי עבירה של כפיות טובה, נתנו לו את הכל, כל העולם שלך, רק בעץ הזה אל תיגע, הלך וכפר בהשם. שהשם אמר לו, אכלת מן העץ, מה הוא ענה? אכלתי ואוכל שוב. זה מה שהאדם הראשון ענה להשם. זה לא כתוב בתורה, זה במדרש. מושל לכתוב כזה דבר בתורה. מה אמר אדם להשם? זה לא אני השם. זה האישה שנתת עמדי, היא השמה. הקדוש ברוך הוא נתן לאדם הראשון את האישה הכי יפה בהיסטוריה. אם על שרה ועל אשת פוטיפר אומרים שהם היו מארבע נשים הכי יפות בעולם, תארו לכם איזה יפהפייה הייתה חווה. כי מה ההבדל בין אשת פוטיפר לחווה או בין שרה לחווה? שסוף כל סוף הם ילודות מאישה, נולדו מאישה בשר ודם. כמה כבר יופי יכול להיות לאדם שנולד מבני אדם, לעומת אחת שהשם עיצב את היופי שלה. מציפורת? השם עיצב את היופי של חווה. ממילא מה רואים מכאן? שחווה הייתה סופר יפהפייה. מה האדם הראשון אומר לחווה, לקדוש ברוך הוא? זה לא אני השם, האישה שנתת לי. אתה השם, מה נתת לי את האישה? בגללה חטאתי. למה הדבר דומה? שמעו טוב. פעם אחת היה רבן גמליאל, הבת שלו, הקיסר בא אליהם, אמר להם, אלוקיכם גזלנו. הקדוש ברוך הוא שלכם, הוא חס וחלילה גנב. אמרו לו, איך הגעת למסקנה המעוותת הזאת? אמר, הקדוש ברוך הוא הפיל תרדמה על האדם, והוציא ממנו צלע בלי רשות. לא שאל אותו אם הוא מוכן לתת צלע מהגוף. זה גניבת איברים. במילים אחרות, פרופסור היס, המבין יבין. אז אמר לו, אמרה הבת של רבן גמליאל לאבא שלה, תן לי להשיב לו תשובה. הוא שמח על הבת שלו שהיא פיקחית. אמרה לו, אדוני הקיסר, אתמול בלילה בא אלינו גנב הביתה, פתח את המגירה כאן, גנב לנו את הכוס קידוש מכסף, ושם במקומה כוס קידוש מזהב טהור. אומר לה הקיסר, הלוואי שגנב כזה יבוא אליי כל יום.
אמרה לו, ישמעו אוזניך מה פיך מדבר. הקדוש ברוך הוא לקח חתיכת עצם עלובה מהאדם שאיתו בלעדיו הוא אותו דבר. אפילו לא היה מרגיש שחסרה לו עצם בצלע. ונתן לו אישה יפהפייה, דואגת לו, מספקת אותו, ושלת לו, תומכת בו, מביאה לו ילדים. הוא היה בודד בעולם, יש לו עם מי לדבר, יש לו במי ליהנות מהיופי שלה. מה? בשביל זה צריך לבקש רשות? האם אני צריך לבקש רשות מעני שאין לו מה לאכול? יש לו $5 במגירה, ואני רוצה לשים לו $100 ולקחת את $5. לקחתי את החמש, שמתי במקומה 100. אני צריך לבקש מהעני רשות? יש עני שיגיד, מה עשית לי? לקחת לי את החמש. אם הוא מסומם, כן, הוא גם רוצה את החמש. אבל אם לא, הוא יגיד, אליהו הנביא ביקר כאן היום. היה 5, נהפכו 100. אומר לך, תשמעו טוב מה זה כפוי טובה, תשמעו טוב. נותנים לך אישה, מאשים אותה. אף אבותינו במדבר לא כעס עליהם הקדוש ברוך הוא אלא על כפיות טובה, שנאמר, וידבר העם באלוקים ובמשה. נפשנו קצה, כאילו נמאס, בלחם הקלוקל. על מה הם מדברים? זה מופיע במדבר, חף א' פסוק ה'. נמאס לנו מהלחם המקולקל. הגמרא אומרת, המן, אדם אוכל אותו, אף פעם הוא לא מרגיש כבד בבטן, לא צריך שירותים, אין צועה. אתה אוכל, אוכל, הוא נספג באיברים, יש כיף יותר מזה. תאר לך איזה חיים יפים היו, אתה יכול עכשיו לאכול, הכל נמס לך בגוף, אין לך שום שירותים, שום עצירות, שום כאבים, שום דחורים, שום אני יודע מה, כל מיני דברים שיש לבני האדם היום, נפיחות, אין לך את כל זה, כאילו לא אכלת כלום. אף פעם אתה לא רעב, תמיד נוח לך, תמיד אתה כליל, ערני, אין לך קרס מפה עד אונולולו, כמו רוב האנשים בעולם. חיים נפלאים. אתה מסוגל לבוא ולהגיד שהאוכל מקולקל, יש ברכה יותר מזה. ולא רק זה, הגמרא אומרת, אתה עוצם את העיניים, עכשיו אתה מדמיין סושי, יש לך סושי. עוד לא היה סושי אז. אתה מדמיין סטייק, יש לך סטייק. אתה מדמיין כבש, כל מה שאתה מדמיין, אתה מרגיש את הטעם שלו. זה לחם רוחני. איזה ברכה בירכו על המן? המוציא לחם מן השמיים. יש דעה כזאת שהיו צריכים לומר שהכל, אבל יש דעה בגמרא, המוציא לחם מן השמיים. בכל אופן, באו הבני ישראל ואומרים להשם, נמאס לנו מהלחם הקלוקל הזה. מה? מה הפריע להם בלחם? לפעמים בן אדם אומר לאשתו, נמאס לי כבר מהאוכל הזה, תעשי, תביא משהו קצת יותר מעניין. זה לא האוכל מפריע לו, הוא אוהב את המרק, הוא אוהב את האוכל. הבעיה שלו זה עם אשתו. יש לו בעיה עם אשתו, השמינה 20 קילו בחודשיים האחרונים. הוא לא יכול עכשיו להתווכח איתה, הוא יודע שזה נקודה רגישה אצלה, המשקל. אז את העצבים שלו הוא מוציא על המרק שהיא עושה. אוף, המרק הזה עוד פעם, אוף, למה יש פה, אוף, אבל זה לא הבעיה האמיתית. הרבה פעמים אדם בא בוכה על בעיה א', אבל מה שמפריע לו זה בכלל בעיה אחרת לגמרי. רק מה, צריך להיות חכם גדול, רב גדול, חכם גדול בתורה, כדי לרדת לעומקו, לשורש הבעיה. למשל, הרב שח היה ידוע בזה. בא אליו איזה אחד, אומר לו, כבוד הרב, תראה את הרב פלוני אלמוני, עזב את הישיבה שלי, פותח לי ישיבה עכשיו 0.5 קילומטר ממני, הוא מוציא אותי out of business, עוד מעט אני אפשוט רגל, יעזבו אותי כל התלמידים, למה הוא עושה כזה דבר? אני מבקש ממך, תקרא לו לשיחה בעולה, תשכנע אותו לא לפתוח ישיבה מתחרה. הוא כבר מדבר עם כל העשירים, תעזרו לי. הלך הרב שח לכספת, הוציא חבילה של $10,000, הוא בא אליו, אומר לו, הנה, שיהיה מזל וברכה. ההוא, הפנים של איוב, 9 באב, התחלפו בפנים צוהלות. לקח את $10,000, קם, נשק לו את היד ויצא. אומר לו העוזר שלו, שחייק,
אומר לו, כבוד הרב, הוא בא לדבר איתך על א', מה אתה עונה לו בכלל? נתן לו כ... הוא בא, אומר לך, תדבר עם ראו שלא יפתח ישיבה, מה עשית עכשיו בזה שנתת לו תרומה? אומר לו, הרב שחתה, באמת חושב שאכפת לו אם יש ישיבה או לא? הוא כבר דאג על הכספים עכשיו, זה עכשיו יפתח ישיבה, הוא יבוא לעשירים שלי, העשירים, מה שנותנים לי, יתנו לי חצי, יתנו לו חצי. נתתי לו 10,000, אז זה היה המון כסף, זה כמו נגיד 30,000 דולר. הנה, קח כבר שנה, שנתיים, אתה מסודר, אל תדאג. ראית איך הוא נרגע מיד. זאת אומרת, הוא ירד לשורש הנקודה. יכול להיות שהוא היה אומר לו, לא, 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 כבוד הרב, מה פתאום, אני לא בעד של כסף, אני לא לוקח את זה, זה לא מה שמפריע לי הכסף, אני לא רוצה להפסיד תלמידים. אז היינו רואים שהרב טעה בשיקול דעתו, אבל במקרה שלא לקח וברח. אבא שלי פעם סיפר לי סיפור שהם היו צעירים, הם היו עובדים במפעל לליטוש יהלומים. אז אני מדבר איתכם לפני 40-50 שנה, לא היה בקבוקי חלב כמו היום, שקיות או קרטונים. אז היו מוכרים חלב בבקבוק, היית נותן את הבקבוקים הישנים, נותנים לך בקבוק חדש. והיה איזה אשכנזי אחד מדבר יידיש, קראו לו שמיל. שמיל, למי שלא יודע, זה שמואל. רק בעברה חסידית הם אומרים שמיאל. שמיאל זה שמואל. בקיצור, השמיל הזה, היה לו אופניים כאלה, עם עגלה, עם בקבוקי חלב וארגזים, והוא היה בא למפעלי היהלומים ומוכר בקבוקי חלב. היה נותנים לו איזה חצי לירה, לא יודע מה. אבא שלי מספר מעשה שהיה, שיום אחד הוא הביא חלב חמוץ. ביום שלפני הוא הביא חלב חמוץ, אחד שתה איזה כמעט עיקי. אז למחרת שבא שמיל, חיכו לו, יודעים שהוא בא בערך בשעות האלה. איך שהוא הגיע למפעל, הפועל ההוא ששתה את החלב החמוץ, לקח את החלב החמוץ ושפך את זה מהחלון, מקומה שלישית, ישר על הראש שלו למטה. הוא הרים את הראש ככה, כולו נרטב מהחלב המקולקל, עם הסירחון של זה, איך אומרים? חמתו בערה בו. אז לא היה מעליות גם, התחיל לרוץ, יש עכשיו איזה דקה וחצי עד שהוא יגיע לקומה שלישית, הוא רץ, עכשיו הפועל נכנס ללחץ, אומר וואו, לא הבין שהוא ייקח את זה כל כך קשה. אבא שלי אמר לו, אל תדאג. איך ששמיל הזה נכנס, אבא שלי יוציא, נגיד, לא זוכר, 5 לירות, 2 לירות, לא משנה הסכום, העיקרון. אומר לו, שמיל, הנה פיצויים. אומר, אבא שלי, היית צריך לראות איך הזעם שלו התחלף בחיוך ממזרי, לקח את הכסף, יום טוב לכם, כאילו לא קרה שום דבר. איך אומרים? לכל דבר יש מחיר. בקיצור, אז הוא אומר כאן, תשמעו טוב, אומר, באו, אומרים, נמאס לנו מהלחם הקלוקל, למה? אדם לא רק נהנה מהטעם של האוכל, אלא נהנה מהצבע ומהצורה ומההרגש של האוכל. מהנגיסה, מהליסה, מהצבעים של האוכל ומהצורה של האוכל. זה משפיע לו על המוח. אם אדם עיוור, הוא לא נהנה מהאוכל. תבדקו, עיוור לא נהנה מהאוכל. הוא לא רואה צבעים, בחיים שלו לא ראה צבעים, הוא לא נהנה כמו אדם. ואם אדם יש לו בעיה, הוא גם עיוור וגם לא מריח, הוא בכלל לא יכול לטעום את הטעם של האוכל. ואם אתם לא מאמינים לי, אני אספר לכם מסע שהיה אצלי. גם כן היה בסוכות, היו לי אורחים בסוכה, אחד מהם אומר לי, אתה יודע, אני עכשיו יכול להוכיח לך שאתה לא תדע להגיד את ההבדל בין קולה, קינלי, לימונדה וסודה. אמרתי לו, מה? אני לא ידע להבדיל בין סודה לבנה לבין קוקה קולה, איך יקרה כזה דבר? אומר לי, תביא לי מטפחת ותראה. הביא מטפחת, קשר לי אותה על העיניים, סגר לי את האף, מחזיק לי ככה את האף, אומר, עכשיו אני אתן לך לטעום, ואתה צריך להגיד מה אתה טועם. אני טועם, אומר לו, קינלי, כולם צוחקים בסוכה. נותן לי עוד לטעום, אני אומר לו, זה נראה לי כמו סודה, כולם צוחקים. קיצור, בכל הטעימות טעיתי. אין, לא, כולם אותו טעם. לא מאמינים? תנסו את זה בבית. זה מותר לנסות בבית. תדמו, תסגור לך את העיניים ואת האף, תן למישהו לתת לך לשתות כל מיני משקאות, אתה לא טוען כלום. לי יש חבר שהייתה לו תאונת, הוא טבח, הייתה לו תאונת דרכים,
ואין לו חוש ריח יותר. נהרס לו חוש הריח. הוא, לפעמים הוא מבשל, כאילו שאתה אוכל סוכר עם כפית. הוא שם מלא סוכר. לפעמים בכלל אין סוכר. בכלל אין דבר, כלום. הוא לא מרגיע. אז אמרתי לו, איך זה פעם ככה ופעם זה ככה? אומר לי, אני לא יכול לטעום. אם יש מישהו שיתאם, אני סומך עליו. יש כאלה אוהבים מתוק. כל פעם יוצא אחר, הוא עצמו לא יכול לטעום. רק בגלל שאין לו חוש הריח. תראו מה זה, חוש אחד נפגע, זה פוגע. בקיצור, שמעו דבר מדהים. אז הם מתלוננים לא על הטעם. טעם יש בה במן. אין לזה הנאה. כל פעם אותו צורה, כל פעם נראה ככה כמו פופקורן נמאס. כל פעם. זה אחד החסדים שהקדוש ברוך הוא עשה איתנו. כל אוכל יש לו צורה אחרת. אננס, אבטיה, כל צבעים, טעמים, הרגשה שונה בפה. תאר לך שכל האוכל חום. כולו קרשים מחומים, אמנם לכל אחד יש טעם אחר, אבל כולם אותו דבר, נראה כמו מקלות של קינמון. כל החיים שלך אתה אוכל את המקלות האלה, איזה שימום. תאר לך שכל הצבעים בעולם אפור. תאר לך שכל האוכל, הכל... איזה מין חיים אלה? השם עידן לנו את החיים. ממש לפני שמסיימים, תשמעו, הקדוש ברוך הוא שלח בעם נחשים ושרפים. למה? כי הנחש גם היה כפוי טובה. השם אמר לו, הנחש התרעם על מזונותיו. השם אמר לו, אפר תאכל כל ימי חייך. אתה יש לך תעזות להתלונן? יבוא! מי שיתרעם על מזונותיו, דהיינו הנחש, ויפרע ממי שיתרעמו על מזונותיהם, דהיינו בני ישראל. מידה כנגד מידה. בא עורב אצל הזרזיר. לא סתם מסדרים פרוצה לרשע, כמו הגמרא במסכת סוטה עמוד ב'. מזווגים לו לאדם זיווג לפי מעשיו. פרוצה לרשע, צנועה לצדיק. שום דבר לא מקרי. אומר הקדוש ברוך הוא, באבן אחת אני הורג שני ציפורים. לא סתם, גם הנחש שיתלונן, ואתם שמתלוננים, הנה אני עושה ביניכם שידוך. אחד יערוק את השני, אתם הורגסונים את הנחשים, מרוצצים להם את הגולגולות, והם יעקצו אתכם בלי שום סיבה. איזה הנאה של הנחש להקיש אדם. אדם הולך עכשיו במדבר, יוצא לו מאחור, מקיש לו את הקרסול. מה הוא הרוויח מזה? הוא אכל פה משהו? הוא סבא? היה לו טעם טוב? מה היה לנחש מזה? מילא אריה דורס ואוכל, הוא רעב. כל שאר החיות, אצלי בגינה, כל העצים היפים ששתלו מסביב לגינה שלי, שם עצי ברוש כאלה יפים, כולם, החצי עד גובה מטר, כולם ריקים מעלים. ממטר והלאה, הצי ברוש יפהפיים. כל המטר האלה סתם מקלות ריקים מעלים. למה? הצבעים באים ואוכלים את כל העלים. הם רק מגיעים עד גובה מטר. מעל זה כל העלים מתפתחים. העץ נראה מאוד מוזר, נראה כמו פטריה. למטה אין עלים, סתם מקלות. ומלמעלה העץ יפהפה. נראה מוזר, כמו מטריה. עכשיו מה אני אעשה? יש לי פתרונות לשים להם רעל או כל מיני דברים. אני אומר, מה, מסכנים, רעבים, באים לאכול, תשים להם עכשיו מנטה, רעל, מה תשים להם? אין ברירה, משלימים עם הגזירה. ככה זה המציאות, מקום שהם חיים, הם אוכלים, אין מה לעשות. בקיצור, אומר ככה, תשמעו טוב, מפני מה העונש הוא הגרוע ביותר לכפויי טובה? כי מי שכופר בטובה של חברו, מובטח שסופו לכפור בהשם. הרגל נהפך לטבע. וכמו שאמרתי לכם בתחילת דבריי, השטן לא מסתפק ב-20%. איך שהשיג 20% להחטיא אותך, עובר מיד ל-21, 23, 25, 30, 90, 99, הוא לא עוזב אותך. עדיין רוצה את המאה. וגם שאתה נפלת כבר בשער הממתת, שערי תומעה בשער ה-50, השטן כל הזמן יושב עליך אישית לוחצת שלא בטעות תעשה תשובה. הוא לא מסתפק בזה שאתה כבר בתחתית הארץ. הוא גם דואג שחס וחלילה לא תצא משם. שלא תשים דיסק שנתנו לך בטעות במכונית,
שאיזה רב שמזמין אותך לשיעור, אז בטעות באותו יום אתה היית עסוק ולא פתחת את האימייל, השטן דואג להכל. למה? בדרך שאדם רוצה ללך מוליכים אותו. בחרת לכפור, עד הסוף קוברים אותך. בחרת להיות אסיר תודה, מעריכים אותך, נותנים לך עוד טובה. אומר, פרו, שכח את יוסף. איך שכחת את יוסף? בזכות היהודי הזה, כל המדינה שלכם ניצלה מרעב ומקריסה כלכלית. אתם חייבים לו את החיים שלכם. ויקו מלך אשר לא ידע את יוסף. איך? הרי בזמן שהוא היה חי, המלך הזה, לפני שהתמנה למלך, ראה שהמדינה שלהם ניצלה בזכות שר האוצר היהודי. המהלכים שלו הצילו את המדינה. 7 שנים הוא מילא את המחסנים, הפך את מצרים למדינה הכי עשירה בעולם. קנה את האדמות של כל העולם. המצרים נהייתה אימפריה. איך כפרת בטובה שלו והכנסת את הבנים שלו לגטאות? מה היה הסוף שלהם? נקברו כולם בסוף. יוסף, איך שהתמנה לממונה על מצרים, הוא גרם שכולם ימכרו לפרות האדמות שלהם בגרושים, בשביל קמח. פרו השתלט על כל, כמו ברוסיה, שהיו המדינה שולטת בכל האדמות. ככה היה. במי יוסף לא נגע? בכמרים הגויים, שכל אחד היה עובד את האלילים שלו, את אדמת הכהנים, כתוב, כהנים זה כהני דת של כל הדתות, יוסף לא נגע בהם, השאיר להם את כל האדמות. למה? כי בזמן שהאשימו אותו בבגידה בפוטיפר עם אשתו, אשת פוטיפר, הכמרים האלה אמרו לפרו, איך תערוג בן אדם חף מפשע? הרי כולנו יודעים שהוא לא נגע בה, עם העלילה עליו עלילה. אבל אנחנו נאלצים להאמין לעלילה שלה כביכול, כדי לא לבייש את פוטיפר שהוא שר בממשלת פרו. מה נגיד? שהיא זנתה עם היהודי בן 17? מה נגיד? אלא מה? אנחנו מעמידים פנים, אבל יש גבול. איך נהרוג אותו? הרי אנחנו יודעים ששים אותו בכלא. אז הכל יבוא על מקומו בשלום. אנחנו כאילו משתפים פעולה, כאילו באמת הוא זנה. מצד שני, אנחנו לא עד כדי כך שנהרוג בן אדם שהאדם שלו נקי. בזכות העצה שלהם לפרו, יוסף ניצל. במקום שלהרוג אותו, שמו אותו בכלא, והיום הוא כבר נהיה מושל במצרים. כל האדמות של כולם עברו לפרו, באדמות שלהם הוא לא נגע. השאיר להם את האדמות ונתן להם אוכל. למה? כי צדיק הוא אינו כפוי טובה. כל היהדות מחנכת להכרת הטוב. אם ישאלו אותך פעם, תגיד לי במילה אחת מה זה כל היהדות. מילה אחת. מה תגיד? איך אפשר לתאר את כל היהדות במילה אחת? מה אתם אומרים? מה שאמרת, הכרת הטוב. הכרת הטוב זה 2 מילים. מילה אחת? מילה אחת. המילה מודה זה כל היהדות. מודה יש לה 2 משמעויות. מודה על האמת ומודה מלשון תודה. 2 משמעויות למילה אחת. למה השם עשה ככה בלשון הקודש? חסר לו מילים? שהוא צריך שלמילה הזאת יש 2 משמעויות? הוא רצה להראות לך יהודי, יש בו את 2 הדברים האלה. מודה תמיד על האמת, איש אמת, חי לפי האמת, לא מנוח לי. לא איפה לחפש לי את הרב מנוח שיתיר לי. הרב מנוח. מה נוח לך יקירי? תוסיף 0 לצ'ק, מותר. כבוד הרב, אני רוצה להתחתן עם קריסטין. היא באה מפולין, היא מתנדבת בקיבוץ. יש היתר? תראה, איפה אתה? הרבה זמן לא שלחת צ'ק, מה קרה? לא, אל תדע, כבוד הרב, הצ'ק בדואר. אפשר לשאול אותך כמה הצ'ק? 1,000 שקלים. תוסיף 0 ואנחנו כבר נראה איך נסדר את קריסטין. שתהיה צדיקה, נכניס אותה לוועדה של בית הכנסת. שומעים? מה זה השטויות האלה? מה זה השטויות האלה? יש אמת. מותר, אסור, נגמר. מה זה חשוב עכשיו? מה תחשב? כמה ישלמו, לא ישלמו? מה זה השטויות האלה? יהודי חייב לדבוק באמת מעל הכל. להגיד, אני יודע שמחלל שבת
ומתועב בעיני השם, אני מודה, אני ראיתי שזה כתוב בתורה, אני אפס, בעזרת השם יום אחד אני אשמור שבת, תפללו עליי. לא לבוא ולהגיד, פנאט, מה אתה ממציא דברים? מי אמר לך שמחלל שבת יותר גרוע מרוצח? מה אתה ממציא דברים? מה פתאום? אתה משווה? אתה מראה לו את זה כתוב בתורה. עדיין הוא מסלף. עדיין מסלף. אתה אומר לו, אתה לא רואה? העונש של מחלל שבת בתורה יותר גרוע מהעונש של רוצח. מה, אתה לא קורא? קורא? בתורה. מה העונש של רוצח בתורה? איך? בחרב. מה העונש של רוצח? של מחלל שבת. מחלל שבת מות יומת, מות בעולם הזה יומת לחיי הנצח, ונחרטה הנפש ההיא מישראל. הורגים אותו בסקילה שאין עונש יותר אכזרי ונורא מזה. אתה יודע מה זה סקילה? תדמיין רגע עכשיו בן אדם שוכב על הרצפה, לוקחים אבנים בגודל של מילון וזורקים לו על הראש. זה יותר גרוע מחרף שלא מרגישים כלום. חוץ מזה, זה בושה הרבה יותר גדולה, מלבישים אותו בקוטונת, יש תהלוכה, עד שלוקחים אותו להר, זורקים אותו, זה תהלוכה מאוד מאוד מביישת. והכי גרוע, זה מופיע בתורה 12 פעמים, לא לחלל שבת, ולא לרצוח 3 פעמים. ועוד הכי גרוע גם, שעל רצח לא נאמר אותי בני וביניכם. זאת אומרת, יש מציאות שיהודי ירצח, אבל הוא עדיין יהודי. ומחלל שבת, הוא מפסיק להיות יהודי, עד שלא יתחיל לשמור שבת. אפילו שאמא שלו יהודיה. הוא לא נחשב יהודי בהלכה. מחלל שבת, הרי הוא כגוי לכל דבר. זה הלכה בשבע מקומות שונים בשולחן ערוך. ואני, כידוע לך, לא כתבתי את השולחן ערוך. זה, כן, לפני מאות שנים. אז ממילא, זה כתוב, כל זה כתוב, אנחנו לא ממציאים דברים. דרך אגב, יש איזה צדיק אחד בארץ, שעשה כמה סרטונים שלי שכבר עושים מהפכה רצינית בארץ. הוא עשה סרטון של בערך 20 דקות, חצי שעה, מצמרר על מה זה חילול שבת. למה אני אומר מצמרר? כי אני לא ראיתי באף מקום שאספו את כל מה שכתוב על שבת לסרטון אחד. לא ראיתי באף מקום. כלומר, דרשנים מדברים על שבת, אבל צורה כזאת מרוכזת עם כל העונשים, עם השכר, עם התכלית, עם הסודות של שבת, מה זה בדיוק, בסרטון אחד לא היה. הוא עשה עבודה מאוד טובה. אחר כך הוא עשה לי סרט על מהי תכלית החיים, יש לנו כבר מאות אלפי צפיות על הסרט הזה. ועכשיו הוא עושה לי את הסרט הזה באנגלית, ויש לי הרגשה חזקה מאוד בלי עין הרע, שזה יגיע למיליונים, כי באנגלית אין לזה גבולות. והסרטים שהוא עושה הם ברמה של הוליווד. הם לא נופלות מכל סרט שאתם רואים היום בקולנוע. איכות, תמונה, משהו מדהים. כל שנייה מתחלף התמונה על המסך. באיכות הכי גבוהה שיש. אבל המסר חזק. בקיצור, קיבלנו, אני לא יודע, לא רוצה להגיד מאות, אני ראיתי במו עיניי עשרות, יש הרבה יותר. במו עיניי ראיתי עשרות של תגובות של אנשים שאיך שראו את הסרטון הזה של שמירת שבת, מיד התחילו לשמור שבת. לא מחר, מיד באותה שבת שבאה. אמרו, אם היינו יודעים את הדברים האלה, מזמן היינו שומרי שבת. אני בכלל טוען כבל עם ועדה בלי שום ספק שבקלים. אין מציאות בעולם שחילוני יישאר שבת ברגע שאתה מוכיח לו שהתורה היא אמת, אם היא בורא עולם, ואתה מוכיח לו מה המחיר שהוא ישלם על החילול שבת שלו. מוכיח! לא מספר לו סיפורים שהוא עדיין מספק. ואפשר להוכיח. ועובדה שאני הוכחתי את זה לאין סוף אנשים. ברגע שהוא מבין שעכשיו בפעם הבאה שידליק סיגריה או שידליק חשמל או טלוויזיה בשבת, המחיר שלו יהיה קשה מנסו, הידיים שלו רועדות. אולי הוא יעשה את זה עוד פעם פעמיים, וישרף לו הלב כל פעם שהוא עושה את זה, הוא בסוף לא יוכל לעמוד בזה. אלא אם כן הוא גוי. אם הוא גוי, הוא לא ירגיש שום דבר. הוא ימשיך חופשי. איך הוא... הוא חושב שהוא יהודי. הנה היום שלח לי אחד, אני יכול לקרוא לכם את ההודעה. כל יום יש לי כאלה, כל יום לפחות אחד כזה. ילד צדיק, מסכן, נער צעיר, 15, 16. התחיל לשמוע הרצאות שלי, כבר שנה הוא שומע, חזר בתשובה מלאה. עכשיו מתברר שאמא שלו הייתה גויה בזמן שהוא נולד. היא התגיירה אחרי שהוא נולד.
אז הוא גוי, המסכן הזה גוי. היום נודע לו שהוא גוי. אבל זה לא גם כנח שמגדלים את הילד. מה עושים? שמגיירים ילד. הוא טוען שאמא שלו גירה אותו שהוא היה בגיל כמה חודשים. אבל כשמגיירים תינוק, זה רק התחלת התהליך. הגיור הוא לא סופי. בזמן שהוא מגיע לגיל בר מצווה, צריכים להכניס אותו לבית דין, שהדיינים ישאלו אותו אם הוא מקבל על עצמו את שמירת המצוות ורוצה לחיות כיהודי. אם הוא אומר שכן, גומרים את הגיור. אם הוא אומר שלא, עוזבים אותו והוא חוזר להיות גוי. במקרה של הילד החמוד הזה, הוא כבר כמה שנים אחרי הבר מצווה, ואף אחד בכלל לא לקח אותו לא לבית דין, וממילא הוא גם לא שמר מצוות בזמן הבר מצווה. הוא לא קיבל על עצמו שום מצווה, ממילא הגיור שלו אף פעם לא תפס. צריכים לגייר אותו מחדש, ובמציאות עכשיו אין לו אבא ואמא. ההורים הביולוגיים שלו הם לא ההורים שלו יותר. כי עכשיו שהוא התגייר, הוא לא שייך אליהם בכלל. דוגמה, אם אבא שלו היה יהודי כהן, והשם משפחה שלו זה כהן, הוא לא כהן. אפילו שקוראים לו כהן, הוא לא כהן. הוא גוי שהתגייר, אפילו שקוראים לו כהן. זה לא אומר כלום, יש הרבה גויים פה באמריקה עם השם הזה כהן. כי האמא שלהם גויה, והאבא היה כהן, לצערנו הרב, שפשע נגד השם. במילא רואים מכאן שיוסף שהיה צדיק הכיר טובה. פרעה שהיה רשע לא הכיר טובה. גם פוטיפר הרשע לא הכיר טובה. הוא היה צריך לשחרר את יוסף, לא להכניס אותו 12 שנה לבית האסורים, על עוול בכפו. דבר נוסף, יהושע בן נון אומר לעם ישראל, אם כפיתם הטובה הזאת, לא תוכלו לעבוד את השם. מי שכפוי טובה, לעולם לא יהיה צדיק. לעולם, אפילו אם הוא שומר שבת, מניח תפילין ובא לבית הכנסת. מי שהטבע שלו כפוי טובה והוא לא נלחם בעצמו להתחיל להכיר טובה ולהוקיר אנשים שעושים לו טוב, לעולם לא יזכה להיות צדיק, כי הוא לעולם לא מעריך את השם. כל מה שהוא מקבל הוא חושב שמגיע לו, כל מה שהוא רואה שקורה לו הוא מאשים את כל העולם, אף פעם לא אומר תודה לאשתו, אף פעם לא מעריך אף אחד שום דבר. יש כאלה מתביישים להגיד תודה. טוב, זה עניינים של אגו, כבוד. אבל בלב שלהם הם מרגישים הכרת הטוב גדולה לאותו בן אדם. אם מחר האדם הזה יסתבך באיזה צרה שצריך, אני יודע, לרוץ, להפוך עולמות בשבילם, הם ירוצו מיד. למה? איך אני ישן בלילה, האדם הזה עזר לי כך וכך זמן, ואני עכשיו אתעלם ממנו? מבשרך לא תתעלם. אז אומר להם יהושע, אם כפיתם את הטובה הזאת, לא תוכלו לעבוד את השם. יהושע כ"ד פסוק י"ט. והם השיבו לו, גם כן יהושע כ"ד פסוק י"ז, הם ענו לו, כי השם אלוקנו הוא המעלה אותנו, אין אנו כופים טובתו. אנחנו מכירים בזה שהקדוש ברוך הוא הוציא אותנו ממצרים. הרי כתוב בפסוק, אני השם אלוקיכם אשר הוצאתי אתכם מארץ מצרים להיות לכם לאלוהים, אני השם אלוקיכם. אז עכשיו, מה צריך לכתוב לי, אני השם אלוהיכם אשר הוצאתי אתכם מארץ מצרים? כבר הבנו את זה, דשנו בזה, יש פרקים שלמים על יציאת מצרים. מה עכשיו צריך לדבר במצוות ציצית, אני השם אלוהיכם אשר הוצאתי אתכם מארץ מצרים? אומרת הגמרא, תדע שכל הסיבה שהוצאתי אותך ממצרים, זה אך ורק להיות לך לאלוקים. אם אתה לא מקבל אותי כאלוקים שלך, לא רוצה להוציא אותך ממצרים ולא רוצה בכלל שתחיה. כל הסיבה שיצאת, זה טלפון ממצרים. כל מה שאני הוצאתי אותך וגאלתי אותך, להיות לך לאלוקים, להיות לך לאב. בנים אתם להשם אלוקיכם, בכם בחרתי מכל העמים להיות לי לעם. מה כתוב? ישמר לך פן, ישמר לך ושמור נפשך מאוד, פן תשכח את השם אלוקיך, כי הוא הנותן לך כוח לעשות חיל. תפסיק להיות ביקשת, כפוי טובה, נוכל, תחמן, שמספר סיפורים על עצמך. בלעדה את האפס, היית אפס, תישאר אפס כל החיים שלך. גם אם יהיה לך 100 מיליארד דולר, אתה אפס, יתוש עדיף עליך. אם אתה לא מכיר בי, אין לך זכות לחיות. כל הסיבה שאתה חי,
כן, שבסוף תשלם על מעשיך. תדע לך את זה טוב טוב, אבל אם אתה מכיר טובה, אין אדם יותר טוב ממך. כי אתה, מגיע לך, אתה צדיק, אתה מיישם את המטרה שעבורה נבראת ועבורה הוצאתי אותך מארץ מצרים. שומעים? מה כתוב? אומר לך הקדוש ברוך הוא, שמנת, אבית, כסית ושכחת אלוה. עם נבל, שם, כתוב, יש פסוקים בתורה שמראים כמה הקדוש ברוך הוא כועס על כפויי טובה. כי מה השם אלוקיך שואל מעימך? כי אם לעירה, מה אני כבר מבקש ממך חצוף שכמוך? מה? כי אם לעירה את השם, רק מבקשים ממך שיהיה לך עירת שמיים. ממלא הכל כבר יבוא על מקומו בשלום. תעבוד על עירת שמיים שלך, תפסיק להיות טיפש, מה אתה נלחם בבורא עולם? איך אומרים בארץ? אתה מרטיב את הצבא, הצבא מתרטב. נרטב. הצבא מרטיב אותך, אתה תובע. קל וחומר השם, הוא קצת יותר גדול מהצבא, לא? אם השם מרטיב אותך, אתה תובע לנצח נצחים. אל תהיה טיפש. איך אומרים באנגלית? You can't beat him, join him. אתה רוצה להילחם בקדוש ברוך הוא? ראית את טיטוס שרצה להילחם בהשם, עשה שרירים, השם זעזע את האונייה שלו בים? בסוף, אחרי כל ההצגות שלו, אמר לקדוש ברוך הוא, אתה גיבור בים, את פרעה התבעת בים, את סיסרא התבעת בים, נראה אותך גבר, נתמודד איתי ביבשה. השם נתן לו להגיע ליבשה, הכניס לו איתוש קטן לאף, חדר לו לתוך הראש, אכל לו את כל המוח, שפתחו את הראש שלו, האיתוש הגיע לגודל של ציפור קטנה. עכשיו, האיתוש הזה כל הזמן היה שורק לו בתוך הראש, איזה עונש נוראי. לא היה לו תרופה. יום אחד הוא הלך ברחוב, הוא שמע שהנפחים מכים עם הפטיש על הסדן. בום, בום, בום. האיתוש השתתק. האיתוש שמע דפיקות, עצר. אמר טיטוס, מצאתי את התרופה למחלה שלי. לקח את הנפחים, הביא אותם לארמון, אמר, כל יום אני אשלם לכם כך וכך כסף, כל היום רק סתם תדפקו. אחד מהם היה יהודי. בסוף היום הוא בא נותן לכל אחד את הכסף, מדלג על היהודי. אז היהודי אומר לו, מה הייתי? אני לא עבדתי. הוא אומר לו, לא מספיק, אתה יושב פה ומתמוגג לראות בנפילה של האויב שלך, כוונה על עצמו, אתה עוד רוצה לקבל על זה כסף? לא מספיק, אתה יושב, נהנה לראות אותי כמה אני סובל מהשריקות האלה בתוך הראש, אתה עוד רוצה שאני גם אשלם לך? בסוף, מה היה הסוף שלו? האיתוש הזה אכל אותו מבפנים. ולמה השם הכניס לו איתוש ולא זבוב? זבוב מכניס ופולט גם, מוציא צועה. איתוש לא מוציא צועה, הוא רק מוצץ, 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 עד שמת. והולך וגדל עם השנים. אין אצל יתוש צועה. זאת אומרת, השם בכוונה הכניס לו אחד שיוכל לו לאט לאט את כל המוח, ויגדל, יגדל, יגדל, עד שהוא יהיה משותק וימות. וככה היה הסוף של הרשע הזה שהחריב את בית המקדש. ממילא רואים, הכל הולך לפי הכרת הטוב או כפיות הטוב. אומר ככה, תשמעו טוב. אומר, בחטא זה נכשלו בני ישראל במדבר. אמר להם משה לישראל, כפויי טובה, בני כפויי טובה. בשעה שאמר הקדוש ברוך הוא לישראל, מי ייתן והיה לבבם זה להירא אותי כל הימים, היה לכם לומר, תן אתה. מה שייך? השם אמר, הלוואי שהיה לכם יראת שמיים. הלוואי, מה אני... לא בשמיים היא, לא מעבר לים היא. כי קרוב אליך הדבר בפיך ובלבבך לעשותו. מה אתה עושה בגדיל? כל כך קשה להיות שומר מצוות? אלא מה? משה אומר להם, מה השם ביקש מכם? מה השם אלוקיך שואל מאמך? מה? רק שיהיה לך יראת שמיים. למה אתה מזלזל? היה לכם לומר, תן אתה. מה הוא ענה להם משה? מי הבין? הבנתם מה כתוב כאן? אמר לו, תשמעו טוב, אומר, זאת אומרת, כיוון שראו שהשם חשק בהם, היה להם מיד לומר, בבקשה, אנחנו רוצים
לאהוב את הקדוש ברוך הוא ולהידבק בו כמה שיותר עכשיו, לא עוד 10 דקות. אבל ישבתם אדישים, זה יושן, זה נוחר, זה משחק בטלפון. אחד לא מקשיב, סתם יושבים בשיעור. אז הוא אומר לו, משה, אני נותן לכם עכשיו מוסר בשם השם. אתם יושבים ככה באדישות? הייתם צריכים לקפוץ מהר, כן, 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 תן עכשיו, תן לנו עכשיו. נו, מה צריכים לעשות? מה זה הכוונה, יראת שמיים? מה זה התגובה של משה, פלגמטים שכמותכם, כפויי טובה? אני מדבר איתכם בשם השם, ואתם בכלל יושבים פה אדישים ולא עושים שום דבר? איך לא התחלתם לצעוק? תן אתה, תן לנו עכשיו מוסר, שיהיה לנו יראת שמיים, לא מחר. על זה משה קרא להם כפויי טובה. זה מופיע במסכת עבודה זרה, דף ה'. שם תראו את השיחה הזאת. למה מלכים את האדם בבית דין עם שוט שנעשה מאור של חמור או שור? למה? למה לא אור של אריה? אור של נחש, אור של פיל, אור של סוס? חסר אור של בהמות אחרות? אלא... עליהם נאמר בישעיה א' פסוק ג', ידע שור קונהו וחמור אבוס בעליו. חז"ל אומרים, יבוא, במסכת מכות עמוד חף ג', יבוא מי שמכיר אבוס בעליו ויפרע ממי שאינו מכיר אבוס בעליו. כתוב בנביא, השור יודע מי הבעל הבית שלו ומכבד אותו. חמור מכיר איזה אוכל של הבעל הבית, איזה אוכל לא שלו. ואתם לא מכירים במה שאני עושה בשבילכם, ככה השם אמר. אמר הקדוש ברוך הוא, מי פרע מכפוי טובה כמוך שלא מכיר באוכל שנתתי לו שזה ממני? חמור שמכיר, מהאור של החמור ירביצו לך, כפוי טובה, שומעים? זה לא פשוט, זה דברים נוקבים פה. יבוא החמור ויפרע בו. ואם כשמקים אותו בבית דין, ירדו לו מרגליים, שתן, מרוב הפחד. אין אדם שמקים אותו, לפעמים עושה במכנסיים, מכילה מכבודכם. איך שהתחיל להרטיב, אסור לתת לו עוד מכה, חייבים להפסיק. כי העונש הכי גדול בחיים זה הבושה, יותר מעונש פיזי. הגיע לו עונש פיזי, הוא קיבל כדרך אגב עונש רוחני, לא נוגעים לו יותר בפיזי. בן אדם שחילל שבת ותוך כדי כך גם גנב או שגרם נזק כספי ליהודי אחר. לא תובעים אותו על הנזק הכספי. כלום. נסעת, נכנסת במכונית בשבת, עשית לו נזק נוראי בזמן שהיה סנדרין. היום אין סנדרין, לא מוציאים אף אחד להורג, אבל אז היום מוציאים מחלל שבת מיד להורג על דבר כזה. כיוון שמוריצים אותך להורג ואין לך חלק לעולם הבא, לא מדברים איתך עכשיו על הכסף. אתה מקבל עונש רוחני שאין לו סוף, מדברים איתך עכשיו על $1,000. אל תדבר איתו בכלל על זה, שלא יחשבו שזה אותו דבר. גומרים אותך, קורטים את הנשמה שלך מחיי הנצח, אל דברו איתו על הכסף, גם אם היה $1,000,000, גם אם היה 100 מיליון. זה נקרא קימלה בדרב אמינה, ככה זה הדין בתלמוד. מה זה קימלה? קיים לי. בדרב בגדול יותר, מינה, בגדול מהם, שני עונשים, גדול וקטן, או גדול ובינוני, מענישים בגדול, עוזבים אותו על הקטן. שומעים, יש בזה דינים, זה, היהדות זה עומק אינסופי, אנשים לא מבינים מה זה. אנשים נותנים דרשות נגד היהדות, בחיים שלהם הם לא הבינו מיליונית האחוז מהיהדות בכלל. אבל נופחים בלי סוף. והיום שמתחילים ללמוד, הם מתים מבושה. אוי לבושה, אוי לחלימה. אני כבר אמרתי לזה בחור ישיבה אצלנו, שהיה לבוש בהידור, לאן אתה הולך? אומר לי לשידוך. אמרתי לו, מאיפה יש לך כסף? אומר לי, הרב נתן לי $100. אמרתי לו, תגיד, מה הרגשת? אומר, בושה גדולה. אמרתי לו, אם אני אביא מכונת כספומט לישיבה, עם שתי ידיים, יחזיקו לך ככה את הראש, והיד השלישית ייתן לך אגרוף פה במצח, ואתה טיפול,
על הרצפה מההדף של האגרוף, והנה 100 דולר נופלים על הרצפה. בשידוך הבא שלך, תהלך לרב לבקש ממנו כסף, או שתלך למכונה שלי. אומר, בטח למכונה. עדיף את השנייה האגרוף הזה, מאשר הבושה הזאת שנמשכת שעות, אוכלת אותך מבפנים. אמרתי לו, תראה מה זה בקרב אגרוף. מיסטר ג'קסון מכה במיסטר וויליאמס. מיסטר וויליאמס החזיר לו אגרוף, הוא נתן לו, בסוף אחד מהם נפל. ג'קסון על הקרשים. מה הדבר הראשון שהוא עושה? הוא עומד למות. עוד שעה תשמע בבית חולים שהוא מת מזעזוע מוח. דבר הראשון, הוא תופס בחבלים, בשארית כוחותיו הוא עומד על רגליו ומנפנף לקהל. מה אכפת לך? נפנופים לקהל, אתה יש לך זעזוע מוח קשה, אתה רואה כוכבים, העיניים שלך סתומות, אתה עיוור בכלל. הוא שמע את ההו בקהל, מיד עשה ככה לקהל, קודם כל למנוע את הבושה. עכשיו הוא ימות, בגלל זה לא נורא, העיקר מנעתי את הבושה. פעם הייתי בגני התערוכה, שהייתי לא יודע, מן 15, היה שם אופנוע, קיר המוות, אתם מכירים את זה? 360 מעלות והאופנוע נוסע על הקיר. היה שם איזה גוי עם קסדה, ככה עם אילרור, עושה הצגות, ככה מתחמם לקראת המופע, וכולם ככה בהתלהבות, והוא נוסע, פתאום היה לו, נזל לו קצת שמן מהאופנוע, הגלגל האחורי שלו החליק, הוא עף ככה עם האופנוע על הקיר ונפל. איזה חוותה הוא קיבל, אני הייתי בטוח שהוא מת לגמרי. בום, מה זה נפילה? פתאום, ככה, בקושי לקח לו איזה 2-3 שניות, הוא קם, עושה ככה, הוציא את הקסדה, חייך ככה לקהל וכולם מוחאים לו כפיים. היום אני מבין את העומק של הדברים. מה, תן לי כאבי מוות פיזיים. עכשיו באותו רגע יש לי כאב נפשי שזה בושה, הכאבים הפיזיים לא קיימים. לא קיימים בכלל. שיש לאדם עכשיו בושה נוראית שעומדים לפרסם עליו בעיתון משהו, אתם חושבים שאכפת לו מהכאב הגב שלו? מהמיגרנות שלו? זה בכלל לא קיים עכשיו. כל מה שמעסיק את ראשו זה הבושה שעומדת להיות. וממש דבר אחרון להיום, הקדוש ברוך הוא אמר למשה, תוציא את בני ישראל ממצרים, הוא אומר לו, אחי אהרון בן 83, זה לא כבוד. זה חוצפה שאני הצעיר יעשה והוא יהיה. השם אמר לו, אני מכיר את אהרון אחיך וראה ושמח בליבו. זאת אומרת, מה האלטרנטיבה? אני לא מבין את אדון משה בן אמרם. מה הוא עונה להשם? השם אומר לו, לך תיגל את עמי מאושוויץ, מהגטאות, מהמשרפות. מה הוא עונה לו? אח שלי ייפגע. השם היה צריך להגיד לו, אם אח שלך ייפגע, בעיה שלו, מה זה ענייני? שיפגע. אם אני שולח אותך להציל את עם ישראל והוא נפגע, סימן שהוא גאוותן. מה אכפת לי מהגאוותן? אבל השם אמר לו, אני מכיר את אחיך, הוא צדיק והוא לא ייפגע. משמע, אם הוא היה נפגע, משה הייתה לו טענה. לא עושים מצווה גדולה על אדם של אחד. מה זה? זה פיקוח נפש. בינתיים פרו היה שוחט 300 ילדים כל יום. כי הייתה לו צרעת, הוא האמין שאם הוא טובל בדם של הילדים, זה מרפא לו את הצרעת. מה עשה משה? רץ לכיוון ביתו של חותנו יתרו, החותן שלו, חמיב, מה שנקרא היום, כדי לבקש ממנו רשות. אומר, אני עוזב אתכם ואני נוסע עכשיו למצרים, הוא במדיין עכשיו. אני צריך לנסוע בשליחות, הוא עובד אצל יתרו. הוא הולך לבקש ממנו רשות, מי אכפת לו עכשיו מהאפיפיור? יתרו היה אפיפיור, כהן של עבודה זרה, יתרו כהן מדיין. מועדוע משה לא התחשב בפיקוח נפש, זה פיקוח נפש דוחה הכל. אומר המדרש תנחומה, שמות פסקת את זין, וכן שמות רבה, כמו יש בראשית רבה, שמות רבה ד', סירופו של משה, יתרו קיבל אותי ופתח לי את ביתו, נתן לי את ביתו לאישה, ואני כבן עמו, ואת נפשי אני חייב לו. שומעים? כי הוא הרי היה מבוקש במצרים על רצח. הוא יכול היה להסגיר אותי. הוא לקח אותי ופתח לי את ביתו.
וכל מה שכביכול יש לי זה בזכות זה שהוא שמח עליי ונתן לי וכו'. ולא מצאנו מעולם שהקדוש ברוך הוא העניש את משה על זה שהוא עיכב את הגאולה בכמה ימים, כיוון שהיה מדובר כאן על הכרת הטוב. פחד פחדים. מי שכאן מבין מה קראתי לכם צריך לראות פה. עד איפה מגיע חובת ההכרת הטוב? פחד מוות. השם אומר למשה, נקום את נקמת המדיינים ואחר כך תאסף אל עמך. אומר לה, יש עוד נקמה אחת עם העם הרשעים האלה, מדיין. אני רוצה שתתנקם בהם ואחרי זה אני אוסף אותך לעולם הבא. לכאורה משה היה צריך להגיד, מה יש לי למהר? נמשוך את הנקמה 20 שנה. מה, אני חייב לגמור את זה בחודש? אבל משה לא, גם א' מייר במשימה וב' משה לא ביצע את המשימה. למרות שהציווי היה למשה, הוא מצווה בו יותר משלוחו, אף על פי שאתה יכול למנה שליח שיעשה בשבילך את השליחות. משה העביר אותה לפנחס בן אלעזר הכהן, שיהיה בראש הצבא. למה? בשאר המקומות משה יצא להילחם. מה קרה כאן? אומר המדרש תנחומה, השם אמר לך ואתה משלח אחרים, אלא כיוון שנתגדל במניין, אמר משה, אינני יכול לעצר להם, שעשו לי טובה, באר ששתיתי ממנו מים, לא אזרוק בו אבן, בימינו אל תירק לבאר ששתית ממנה. זה האלף בית של היהדות, מודה מלשון תודה, משה מודה מלשון אמת, זה כל היהדות. תמיד אמת, תמיד תודה. אני אומר לאנשים, אתה עולה פה על הגשר, לוקחים לחש, $14 טול, רשעים גנבים. $14 לעבור מכאן לשם. אתה נותן לו שטר של 20, השודד מחזיר לך $6 עודף. מה אתה אומר לו? Thank you. תודה. הרגע אכלת סטייק, אמרת תודה להשם? אמרת לו תודה על $20 שהיה לך לקנות את הסטייק הזה? אמרת לו תודה על 100 מיליון ניסים שנעשים לך בגוף בעשר דקות שאתה אוכל את הסטייק, כדי שתוכל ליהנות ממנו ולתפקד ולהוציא את הצואה והכל. אמרת תודה? כלום. 70 שנה כפוי טובה לא מודה פעם אחת. הרוצח המתואב מהחמאס, כל מילה שנייה בסמילה, לא וואלה, סדאם וערפאת וקדאפי וכל הרוצחים הכי מתואבים, בסמילה וכל מילה שנייה תודה לאל. והיהודים בנים של הקדוש ברוך הוא שעושה בשבילהם, הופך עולמות בשבילם, מה מעניין אותם? שום דבר, רק כוחי ועוצם ידי. מי זה השם? איך אמר פרעה? מי השם שישמע בקולו? אחרי שהשם הוריד לו כמה סתירות, מה אמר? העתירו גם בעדי בתפילה, שהשם יברך גם אותי. איך אומר, אחד אמר לי פעם, שאני התחלתי להתחזק בעצמי לפני הרבה שנים, אז חלק מהחברים צחקו. אתם מכירים בארץ, התחרפנת, השתגעת. אז הבן דודה שלי, שהוא צדיק גדול, תלמיד חכם, אמר לי, אל תדאג. אלה שהיום מגחכים עוד יעמדו בתור לבקש ממך ברכות. וכל מה שהוא אמר לי, התקיים אחד אחד. עכשיו הייתי בארץ, הבן דוד הזה והבן דודה הזה, אלה שצחקו, עמדו עכשיו בתור רבע שעה לדבר איתי שתי מילים. גדלו איתי בשכונה, צחקו. ככה השם גידל, גלגל, למה? ככה זה, מה אתה חושב? אתה תעשה את רצון השם ואתה תפסיד מזה. לעולם לא תפסיד. חייבים הכרת הטוב לחמורים. חמורים שהוציאו את הרכוש ממצרים, יש לנו בגלל זה מצוות פטר חמור. חמור שנולד קדוש. אתה לא יכול להשתמש בו עד שלא תפדה אותו ותיתן שה במקומו. מה אכפת לי מהחמור? הוא היה סבא להוציא את כל הרכוש שלכם ממצרים, תכיר לו טובה. כלבים שלא נפחו ביציאת מצרים, זכו שמהצועה שלהם מכינים כלפים לספרי תורה. מאבדים אותם. לתפילין ולמזוזות, מייבשים את הצואה, הופכים את זה להפקה ומאבדים בזה קלפים. החיה הכי טמאה, 2 מיליון חיות יש בטבע. התורה אמרה, הכלב הוא הטמא יותר מכולם, יותר מחזיר,
יותר מכולם כלב מבחינה רוחנית, לא פיזית. הוא הכי טמא. והצועה של הכלב, איך אומרים, זה כמו שלאבדיל יש קודש הקודשים, יש מקום קדוש ירושלים, יש בית המקדש, ובתוך בית המקדש קודש הקודשים. אין לך ריבוע יותר קדוש בעולם. קדוש בתוך קדוש בתוך קדוש. צועה, טמא בתוך טמא. צועה טמאה, משתמשים בזה לספרי תורה. איך? כלבים שלא נפחו במצרים, ביציאת מצרים, עשו כבוד להשם, לא הפריעו במשימה. השם אמר, קודם כל תזרקו להם את הנבלות, לכלב תשליחון אותו. שחטת, יצא לך בשר לא כשר, בוא הנה כלב, קח, סטייק, תאכל. תכיר לו טובה, ומשתמש, היום כבר לא משתמשים כמובן בצועה שלהם. בימי קדם לא היה את החומרים הקימיים שיש היום, היום יש קיצורי דרך הרבה יותר טובים, אבל אז, בימים פרימיטיביים, לא היה במה לאבד את זה. השתמשו בזה. שומעים, תשמעו טוב, מה אני אומר לכם, תראו עד איפה הכרת הטוב. משה, השם אמר, להקות במצרים ביאור, מכת דם. אמר, תן לארון שיקה. היאור הזה הציל אותך, הכביעו אותך בגומי פה בטבעה. איך תקה במים שהצילו את חייך? אהרון עשה את מכת דם. שכין, קינים בתוך האדמה. אהרון הביא את זה. למה המצרי שהרקתי, שהיכת היהודי, קברתי אותו באדמה הזאת? האדמה הזאת לעת עתה נתנה לי זמן לברוח למדיין וחיי ניצלו. איך אני אקה באדמה הזאת באחד מהמכות? האדמה יש לה רגשות? אני שואל אתכם. מים יש להם רגשות? כלום. מה אכפת לך עכשיו להקות במים? מה? אלא מה? עד איפה הולך חיוב הכרת הטוב? עכשיו שלא לדבר על ההורים שלך שגידלו אותך והכילו אותך וזה, ואיך אתה מדבר אליהם. אני כבר לא צריך לדבר. ועל הרב שלך שהציל את חייך. כתוב אביך ורבך, רבך קודם. הרב שלך לפני אבא שלך, שאביך הביא אותך לעולם הזה, ורבך מביא אותך לעולם הבא, שזה נצח נצחים. אבא שלך נתן לך חיים ל-70-80 שנה, אתה מכיר לו הרבה טובה, נכון? הרב שלך מכניס אותך למקום שהוא נצח, לימד אותך תורה, דרך ארץ, מוסר, כל מה שאתה יודע זה בא ממנו, החזיר אותך בתשובה. מיליארדים של שנים אתה חייב לו. את החיים שלך אתה חייב לו. לא כמו כל הכפויי טובה היום. אתה מחזיר אותם בתשובה. שום דבר הם לא מכירים לך טובה. אחד באלף מניסיון אני אומר לכם. מניסיון. והשם מדי שאני לא מגזים ולא משקר. על כל אלף שזכיתי להחזיר בתשובה, אחד בקושי מכיר לי טובה. וזה דבריו של הגאון מבינה. לא תורמים לדיסקים, לא תורמים לפעילות, לא, ויש להם לחלק מהם המון המון כסף. כולל אנשים שיש להם פה משרדי ריל אסטייט, שלפני 16 שנה הוצאתי אותם מלהיות גויים גמורים, והיום הם היום כולם שמו את הילדים שלהם בישיבות, ולפחות שומרי שבת, ונהיה להם בית שומר מצוות. שום הכרת הטוב מאחד מהם אפילו לא בא עד היום. לא אחד מהם, ויש כאן, אני מדבר איתכם מעל 20, שכל אחד מהם עשה מעל 50 מיליון דולר רווחים מאז ועד היום. כולל אחד מהם שגם לא היה לו מה לאכול וגם הכנסתי אותו לעבוד שם. חוץ מזה שגם נהיה שומר מצוות. גם כל הכסף שלו בא בזכות שסידרתי לו איפה לעבוד. לא היית חושב שאחד כזה יגיד בוא את המעשר שלי אני אתן לך תציל יהודים בתשובה. זה המינימום שאני יכול לעשות? שום דבר. כלום. וגם שכבר רמזו לו אנשים, שום דבר. אולי נותן לי איזה ארגון למקום. אולי נותן לי ארגון אחר, זה לא מצווה לתת למישהו אחר. צריך הכרת הטוב לפי מי שאתה חייב לו. תגידי, למי את חייבת יותר? לאחד שהציל את החיים שלך או אחד שנתן לך כוס מים? עכשיו, אם את תעזבי את זה שהציל את החיים שלך ותתמקדי בזה שנתן לך כוס מים, את חכמה או את טיפשה? מה את? את תמיד חכמה, אבל לא את, מישהו אחר. אני שואל שאלות פשוטות, היגיון פשוט. בן אדם הביא אותך לחיי הנצח, אם תזכה להיכנס לשם, זה בזכות שלקח אותך מחילוני, ופתח את העיניים ולימד אותך, ולחץ עליך, ובסוף נהיית שומר מצוות, והציל אותך, והתחתנת עם דתייה, ויש לך בנים דתיים, וכל החיים שלך ניצלו.
יש בכלל דרך לשלם על כזה דבר? זה גמרות מפורשות, זה כתוב מי הוא רבו המובהק. מי שהחזיר אותו בתשובה הוא רבו המובהק. הוא חייב לו את כל הכבוד. פה לא מדובר עכשיו על כבוד, מה הכבוד הזה מועיל בכלל? עזוב את הכבוד, תעזור להציל נשמות פה. מה מדברים פה עכשיו, שיבנה פה ארמונות, לקנות פה מכוניות? מדברים, בן אדם מועיל לך, הציל אותך, למה אתה כפוי טובה? גם שאתה הולך ונותן למקומות אחרים, זה ראיה שאתה כפוי טובה. כי עד רבה, זה מראה שאין לך התנגדות, אתה לא קמצן. מילא היית חולה נפש, כמו רוב האנשים שהם קמצנים ולא יכולים לתת כלום לאף אחד. אז ממילא אתה לא נותן לו, לא בגלל שאתה לא מכיר לו טובה, בגלל שאתה חולה. אבל אם אתה נדיב, כן נותן, למה לא תיתן למי שעשה בשבילך הכי הרבה? שגם בדרך אגב, זה לטובתך לתת. התשובה, זוכרים מה הגאון מווילנה אמר? מעניין, אני לא זוכר שעשיתי לו שום טובה לזה שמדבר נגדי. ככה הגאון מווילנה אמר, זאת אומרת, כמה שאתה חייב לבן אדם יותר, ככה יש לך יותר תאווה ויצר, לא רק לא לעזור לו, אלא לתקוע לו סכין בגב ולסובב 70 פעם. וזה השטן, השטן, מה אתם חושבים, הוא פרייר? מה השטן אומר? נער הייתי, אומרים, השטן הוא השועל הכי ותיק שיש. שואלים בברכת המזון, מי אומר נער הייתי וגם זקנתי? ולא ראיתי צדיק נעזה וזרום מבקש לך. יש כל מיני דעות בזה. אחד הדעות שזה השטן בעצמו אומר. אני מבריאת העולם ועד סופו, כל אלה שהיו צדיקים לעולם לא נעזבו רעבים. בסוף השם דאג להם, למדו תורה, בסוף היה להם מה לאכול. השטן הוא שועל ותיק, יש לו ניסיון איך להפיל אנשים בפח. נסיים בפרק, בפסוק מדברי משלי, משלי י' ז' פסוק י' ג', משיב רעה תחת טובה, מי שמשיב רעה לבן אדם שעשה לו טובה, לא תמוש רעה מביתו. לעולם לא תצא הכללה מהבית שלו. יש הרבה אנשים, כבוד הרב, תן לי סגולה, יש לי בעיות בחיים, בבית, כל דבר פה, בעיות בפיצוצים, צינורות, שריפות, מה הולך? אני לא מבין, אני לא מחלל שבת, אני שומר כשר, יש לי ילדים בישיבות, מה קרה? למה כל פעם משהו חדש? משיב רעה תחת טובה, לא אני אומר את זה, שלמה המלך ברוח הקודש בספר משלי 3,000 שנה, לא תמוש רעה מביתו, אף פעם הרעה לא תצא לו מהחיים, כל עוד הוא כפוי טובה. לא תמוש, אתם יודעים, מה זה לא תמוש? כמה שנים? בן אדם עזר לך, נתן לך $1,000 שהיית תפרן. הייתה לך הזדמנות שנהיית מיליונר להשיב לו, לא השבת. לא יפה. אתה משיב רעה תחת טובה. 50 שנה יהיה לך טרגדיות בבית? זה מה ששלמה המלך אומר. לא תמוש רעה מביתו לעולם. מה? כמה אפשר לשלם? בסדר, מעשה אחד של חוסר הכרת הטוב. תתן לי חצי שנה עונש. תן לי, אני יודע, שנה... כמה? כל החיים? 50 שנה לא תמוש רעה מביתו? זה עוד לא התחלה, חביבי. בדברים האלה, הקדוש ברוך הוא לא מתפשר, כמו שאמר הנביא ירמיה, בירמיה י"ח, פסוק חף, הישולם תחת טובה רעה, יעלה על הדעת שאפשר כזה דבר שיהיה? ככה הנביא שאל. דוד המלך התחנן שינצל מאויביו. ככה הוא אמר, השם אלוקיי, אם עשיתי זאת, אם יש עוול בחפי, אם הייתי כפוי טובה לשאול, אם חטאתי, אם גמלתי שולמי רעה, אם זה שעשה לי טוב, החזרתי לו רע, ירדוף אויב נפשי ויסג וירמוס לארץ חיי. תקבור אותי חי. דוד מבקש מהשם, אם הייתי כפוי טובה לשאול, שאול רודף רוצה להרוג אותי, אם באמת חטאתי באבון הזה ששילמתי שולמי רע, החזרתי למי שעשה לי טוב, גמלתי שולמי רע, שומעים? ירדוף אויב נפשי ויסג וירמוס לארץ חיי. תעזור לו שירמוס אותי. למה באמת שאול רדף את דוד?
כל מיני סיבות היו לו. הוא הבין שדוד הולך לקחת את מקומו. קראו כל מיני דברים כמו שמופיע בשמואל, תקרא בספר שמואל את כל המעשה. ובאמת, רואים ששאול למרות שעשה מעשה שקשה להבין איך עשה כזה דבר, התורה מעידה עליו שהוא היה צדיק גמור, יותר מדוד אפילו. ויצאו ממנו מרדכי ואסתר שהצילו את כל עם ישראל בזכות הצדיקות שלו. ככה הגמרא אומרת, שלא יהיה אי הבנות פה. זה דבר נוסף, אומרת הגמרא, תשמעו טוב, בלעם, הקדוש ברוך הוא אמר לו, למה תכה את האתון? האתון דיברה, הקדוש ברוך הוא שם בפי החמור, אומר לו, אתה רחבת עליי, אני משרתת אותך כל ימי, ואתה מכה אותי? אז כתוב, על מה הקית את אתונך? אפילו על החמור, אומרים לו, למה אתה כפוי טובה? אתה רוכב על החמור הזה, למה אתה כפוי טובה? כתוב, לא תחסום שור בדישו. שור אוכל, אל תחסום אותו. מה באמת הכוונה? שור וחמור, אל תרתום אותם ביחד במחרשה. אחד הולך מהר, השני הולך לאט, השני יהיה לו צער בעלי חיים, הוא לא עומד בקצב. הוא בא לאכול, מה אתה חוסם אותו? אלה משרתים אותך. לפני שאתה אוכל, אתה צריך להכיל את הבהמות שלך. שומעים מה מדובר כאן? אומר, דוד המלך אומר ככה, תשמעו טוב. כאשר מת נחש מלך בני עמון, ויאמר דוד, אעשה חסד עם חנון בן נחש. לא חנון, חנון. כאשר עשה אביו עימדי חסד, וישלח דוד לנחמו. אף על פי שכתוב בתורה לא תדרוש שלומם וטובתם כל ימי חייך לעולם. דוד אמר, הכרת הטוב זה מעל. אבא שלו עשה טובה, אני חייב ללכת לנחם אותו על אבא שלו שנפטר. אומרת לנו התורה, מצרי לא תתעב מצרי. מצרי, פרו זה היטלר, רצח לנו תינוקות. בן שלו היה חי, לא מחה. דור שלישי יכולים להתגייר. דור שלישי מפרו רוצים להתגייר, איך אומרים? תפדל, בבקשה. תתחיל ללמוד. עמוני ומואבי לא יבואו בקהל השם אפילו דור עשירי, הכוונה לעולם. למה? על שלא קידמו אתכם בלחם ומים. אברהם, הסבא שלכם, הציל את לוט, הסבא שלהם, לפני כך וכך דורות. עכשיו יש להם עמים ומדינה ואדמה, הכל בזכות סבא שלכם, אברהם. עכשיו אתם רוצים לעבור באדמה שלכם, מה אומרים? לא מביאים לכם מים ולחם? כאלה כפויי טובה? במקום לעשות לכם תהלוכה ושלטים, ברוכים הבאים, מודים לסבא שלכם, אברהם. שום דבר. אלה לעולם לא יתגיירו. לא מעוניין שאחד מהם ייכנס לעם שלי. אלה כפויי טובה, לא רוצה אותם. שונא כפויי טובה. אם ככה, למה רות המואביה התגיירה? הרי כתוב, לא יבוא עמוני ומואבי בקהל השם. תשובה, עמוני ולא עמונית, מואבי ולא מואביה. מה ההבדל בין הגברים לנשים? הרי הם מאותו עם. אף אחד מהם לא הביא לחם ומים. אישה זה לא צנוע שתקדם גברים ברחוב עם לחם ומים. גבר שאישה מביאה לו אוכל או שתייה, מיד חושב, היא נדלקה עליי. בטח. אם אישה פונה לאיזה גבר, אפשר להגיש לך משהו לאכול, לשתות, מיד מתחילים לו מחשבות. לא תמיד אמנם, אבל זה סבירות גבוהה. זה לא צנוע שאישה תבוא ברחוב לגבר ותגיש לו שתייה ואוכל. ממילא אין נגד אנשים של עמון ומואב שום תביעה בשמיים. אבל הגברים שהיו צריכים להוציא את זה, לעולם לא יזכו להתגייר, ויש אלפי ראיות לזה. אלפי, אני לא נתתי לכם 20 ראיות עד עכשיו. יש כאן אלפים של ראיות. הרב דסלר כותב בספרו המפורסם מכתב מאליהו חלק חמישי עמוד 132. הוא מדבר על התוספות במסכת עבודה זרה בעמוד ה'.
אומר לפעמים אין האדם רוצה לקבל טובה מאחרים. יש צדיקים, לא רוצים שום דבר שתעשה בשבילם. לא תסיע אותם, לא תן להם כסף, כלום. לא רוצה. שונא מתנות יחיה. איך אמר לי הבן של הרב יהודה צדקה, זצל? עכשיו הייתי בישיבה שלי בירושלים, הוא לומד חברותה עם הרב חיסקי שמנהל לי את הכולל בירושלים. נכנסתי לחדר, הם היו שניהם לומדים. אמרתי לו, תספר לי משהו על אבא שלך. הוא אומר, אבא שלי לא הסכים שאף בן אדם יעשה כלום בשבילו. אפילו קוסטי, שנים התחננתי להכין לו, לא הסכים. עד כדי כך הוא לא רצה ליהנות מאף בן אדם. אומר כאן המכתב מאליהו הרב דסלר, אומר, לפעמים אין האדם רוצה לקבל טובה מאחרים. כתוב, שונא מתנות יחיה. ומי שאוהב מתנות ימות, מה הכוונה יחיה? הכוונה, כמה שנותנים לי יותר מתנות, זה מוציא לי יותר מהעולם הבא שלי. משלמים לי בעולם הזה, לא רוצה. רוצה את שכרי בעולם הנצח, לא בעולם זמני. חוץ מזה מה עוד? אומר, לא משום שהוא נעשה נותן, אלא כדאי לו לוותר על הטובה ההיא, ובלבד ולא יהיה חייב לאף אדם. החיוב של הכרת הטוב הוא כל כך חמור, עדיף לי שלא תעשה כלום בשבילי. אפילו אל תביא לי ספר מהמדף, אל תכין לי קפה, אל תזיז את האוטו בשבילי, אל תיתן לי סנט. למה? כי החיוב שלי אליך הוא כזה גדול, ועדיין שאני לא יעמוד בו. אף פעם אני לא אספיק לגמול לך מה שמגיע לך. ממילא עדיף שלא תעשה. יהיה, נסתדר, אני אסתדר. לא יסתדר, שלא יהיה לי. למה? לא רוצה להיות כפוי טובה, פוחדים מזה פחד מוות הצדיקים. מה העונש של כפוי טובה? דוד מיהר להמית את נבל משום שהיה כפוי טובה. ירמיה תינה את צערו, הכוונה יתנה את צערו. סליחה שאני מעריך, אבל אני חייב לסיים את זה, שהשיעור יהיה מושלם עד כמה שאפשר, במסגרת הזמן שנותר. והתנבא על אנשי ענתות, שימו לב לנביא, אחד מגדולי הנביאים, זה לא אני אמרתי, שלא תגידו מחר אני אמרתי, זה הנביא הקדוש ירמיה, שימו לב מה הוא אומר, מזעזע, מזעזע, ממש מזעזע, אומר, הישולם תחת טובה רעה, איך אתה, אומר לקדוש ברוך הוא, איך אתה נותן לרשעים האלה של העיר ענתות, להמשיך להצליח, אלה כפויי טובה, שימו לב מה הנביא קילל אותם. הנביא מקלל אותם, פחד מוות. אם היום רב יגיד מילה אחת ממה שהנביא קילל אותם, יקראו אותו באינטרנט. ישתו את הדם שלו במשך שנים. עליו השלום חכם עובדיה פעם אחת אמר איזה משהו נגד ראש הממשלה או נגד החילונים. 20 שנה לכלכו עליו בלי הפסקה, על המשפט הזה. שומעים? תראו מה זה, איך, איך הם לא שוכחים לעולם אם אמרת להם את האמת בפנים. תראו מה כותב הנביא הקדוש. אומר, שימו לב, אני קורא לכם מילה במילה. לכן תן את ביניהם לרעב. תגרום שאנשי העיר הזאת ענתות שהם כפויי טובה, שאני עשיתי טובה להם והתפללתי עליהם, ולא רק שלא אומרים לי תודה ולא מכירים לי תודה, עוד מציקים לי, נלחמים בי. משיבים רע תחת טובה, תן את ביניהם לרעב, והגירם על ידי חרב, ותהיינה נשיהם שקולות ואלמנות, ואנשיהם יהיו הרוגי מוות. שימו לב איזה כללות. תשמע זעקה מבתיהם, אל תחפר על אבונם וחטאתם מלפניך, אל תמחה. ויהיו מוכשלים לפניך בעת אפך עשה בהם. בזמן הכעס, תקה בהם בשיא הכעס. זה מופיע בירמיה י"ח, פסוק חף עד חף ג', שלא תגידו אני המצאתי. מה כל הכללות הנוראיות האלה? מה? כותב הספר חסידים, פסקה קוף פי ה' על שהיו כפויי טובה. הוא התפלל עליהם לטובה, והם משיבים לו רעה תחת טובה. שמעתם בחיים שלכם כזה דבר? פחד מוות, איזה, זה נביא. ולא זכר יואש המלך החסד אשר עשה יהוידע אביו, אביו של זכריה הנביא.
ויהרוג את בנו, זה מופיע בדברי הימים חף ד' חף ב'. אלה המתקשרים עליו, על יואב המלך, כן? וכולי, מה אומר לך פה? יבואו אלו, העמוני והמואבי, כפויי טובה, ויפרעו מן יואש כפוי הטובה. בקיצור, יש לנו אין סוף של הוכחות כמה בן אדם חייב להיות מכיר טוב. ואם זה לבני אדם, קל וחומר, בן בנו של קל וחומר לקדוש ברוך הוא. ואהבת את השם אלוקיך בכל לבבך ובכל נפשך ובכל מאודיך, בכל דבר שמודד לך. חייב אדם להודות לקדוש ברוך הוא על כל נשימה ונשימה. כל דבר שיש לו, כל מה שקיבל, חייב אדם לברך על הרעה כשם שמברך על הטובה. ויחשוב בליבו הטובות שעשה לו הקדוש ברוך הוא, שבראו מטיפה שרוחה, ויבוננהו בחוכמה, נתן לו שכל ובינה, ועשה לו נקבי עיניים להביט ולראות בהם, ועשה לו עפעפיים לעצום את עיניו ולישון, ועשה לו אוזניים לשמיעה, ואף לנשימה ולהערכה, ולהוציא את לחת הראש, ועשה לו הפה למאכל ולדיבור, והשיניים לטחון המאכל, והלשון ללוש, המאכל בתוך הפה, ולחיתוך הדיבור, ועשה לו בית הבליעה והוושת לבלוע המאכל והמשקה. שום דבר אל תיקח כמובן מאליו. זה בן אדם צדיק. כל דבר מודה להשם. כשמביאים ביקורים לבית המקדש, התורה צפתה בדברים חביו, שתי קריאות בן אדם צריך להגיד שמביא ביקורים, שלא תבוא בידיים ריקות, השם אמר, ולא יראה פניך ריקם בבואך בבית הבחירה, שזה בית המקדש, ואמרת אליו וענית ואמרת, מה כתוב? עשיתי כאשר ציווה אותי השם, מה שנתן לי וכו', ולקחת מראשית פרי האדמה וכו', ושמת בתנה והלכת אל המקום אשר יבחר השם לשכן שמו שם, ובאת אל הכהן ואמרת אליו, מה? הגעתי היום להשם אלוקיי, אלוקיך, כי באתי אל הארץ אשר נשבע לאבותינו לתת לנו. לאות הכרת הטוב, אני מביא עכשיו סלסלה עם הפירות הכי יפים שיצאו לי מהפרדס. למה? אני לא כפוי טובה. שומעים? ואתה הבאתי את ראשית פרי האדמה אשר נתת לי, והשתחווית לפני השם אלוקיך. מה הפירוש? הנה, אני לא כפוי טובה. איך יעקב אמר להשם? אם תברך אותי ותשמור אותי בדרך, כל דבר שתיתן לי, עשר עשרנו לך. כל דולר שתיתן לי, מיד 10% אני נותן לך. איך? מחזיר יהודים בתשובה, לעשות לך נחת רוח, עוזר לעניים ולאלמנות, תומך בישיבות, תומך בכל מה שאפשר. זה נקרא עשר עשרנו לך. מה, השם צריך שאני אשלח לו צ'ק? לאן בדיוק אני אשלח את הצ'ק? מה יעקב כתב בתורה? זה פסוק בתורה. כל מה שתיתן לי, אני מיד... יש כאלה אומרים, מה זה עשר עשרנו חומש? שני מעשרות. 20%. ויש הרבה שנותנים 20% מהנטו שלהם. שומעים? יש לי עוד הרבה מה לומר. איך אומרים? את מה שהשכל חושק, הזמן עושק. ולא נשאר לנו זמן, אבל אני מבטיח לכם שיש לנו אין סוף דברים שמוכיחים כמה אסור להיות כפוי טוב. יש חייב אדם לומר 100 ברכות בכל יום, להודות להשם, 100 לפחות. כל הדברים האלה, הכל הכרת הטוב, הכרת הטוב, הכרת הטוב. זה כל היהדות, זה כל הלימוד, זה כל המוסר, זה כל המצווה, זה כל מה שכתוב, הכל מתחיל ונגמר בהכרת הטוב. תפילין, זכר ליציאת מצרים. שבת, זכר ליציאת מצרים. קידוש, זכר ליציאת מצרים. ברית מילה, זכר ליציאת מצרים. כל המצוות, זכר ליציאת מצרים. מה? זכר ליציאת מצרים. 3,000 שנה, עזוב כבר, דחילה, כמה אפשר להודות? עוד לא התחלת להודות. מה אתה חושב? גידלנו פה דור של שוטים כפויי טובה היום בעולם. שימו לב, רק תן לי ותן לי. פעם היה קני דלך, קרי פלך, הכל לך, לך, לך. היום הכל נהיה לי, ביס לי, קין לי, הכל לי, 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 לי.
השמות גם השתנו. כי היום כמה שאתה עושה לאדם לא מספיק לו. כמה? יש גם נשים כאלה. כמה שהבעל עושה להם לא מספיק. קחי עוד כרטיס אשראי, קחי מכונית חדשה, קחי עוד מנקה, קחי עוזר, קחי עוד מטפלת. מה היא אומרת? כבוד הרב, בעלי, סליחה, הוא קמצן. ואז אתה מגיע לבית שלה. אני אומר לכם, אני ראיתי כזה דבר. יש אחת שבעלה נתן לבית של 4 מיליון דולר בשכונה הכי יוקרתית באמריקה. 4 מיליון דולר בית. 5 נשים עובדות בשבילה. 2 מטפלות, 2 מנקות ועוד גנן. מכונית חדשה יוקרתית. תכשיטים במאות אלפי דולרים. והיא אמרה, בעלי לא בעל טוב, קמצן. מה היא בדיוק רצתה? שהוא יגיש לה סטייק שעשוי מזהב? מה עוד הוא לא נתן לה? אז אני מה עשיתי? שלחתי אותה עם בעלה בזמן שהם נסעו לארץ לראות את החבר'ה שלי בישיבה איך הם חיים. שלחתי אותה לרב שמנהל לי את הכולל שאמרתי לכם עליו קודם. עלו לבית שלו, אין מעלית, זה בניין מירושלים לפני 100 שנה, כן? עלו לקומה שלישית, איך שהיא נכנסה, ראתה את המטבחון הקטן עם 10 ילדים יושבים על הרצפה ומשחקים, והאימא עומדת ביניהם ומבשלת, ואיך הבית בנוי עם קרשים ונזילה פה. היא אמרה, איך הם חיים ככה? פתאום היא התאהבה בבית שלה. היה לה איזה חודש שהיא העריכה מה יש לה. זה האנשים. טוב, אנחנו ניפגש בעזרת השם בשיעור הבא. תודה רבה על הקשבתכם. לילה טוב וכל טוב.